לא, לא. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת שלח, שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת רבי רפאל שלמה בן שמחה, לרפואת אישי בן מרים, בתור שאר חולי ישראל. פרשת שלח, שנת תשפ"ג, עוסקת הפרשה בעניין שילוח המרגלים. אומרת התורה בתחילת הפרשה, וידבר השם אל משה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אומר רש"י במקום, אני לא מצווה אותך, אבל אם אתה רוצה לשלוח, תשלח. והתורה מונה כאן את שמות המרגלים. לפני שנתקדם, רק נעמוד על נקודה אחת שעומד עליה הרמ"א מפנו. אומר הרמ"א מפנו, המשנה במסכת בבא קמא, אומרת המשנה, ארבעה אבות נזיקין: השור, הבור, המבעה והעבר. ארבעה אבות נזיקין: השור, הבור, המבעה והעבר. כותב הרמ"א מפנו, השור רומז לעניין חטא העגל. חטא העגל הוא אבי אבות הנזיקין, מופיע ראשון ברשימה. הבור הוא חטא מכירת יוסף, זריקתו לתוך הבור, זה החלק של הבור. אחרי זה יש לנו מבעה, אומרת הגמרא, מבעה זה שן, ושן זה הכוונה לשילוח המרגלים, שדיברו והוציאו לשון הרע על ארץ ישראל. והתוצאה הייתה ההבער, האש, שנחרב בית המקדש הראשון והשני, בגלל אבון חטא המרגלים. כמו שאומרת הגמרא, בכמה וכמה מקומות, מסכת תענית, מסכת סוטה, מסכת סנהדרין, על הפסוק ויבכו העם בלילה ההוא, אמר רבי יוחנן, אותו היום שחזרו המרגלים, ליל תשעה באב היה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. אתם קבעתם, בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. מה זה בכייה לדורות? הכוונה, חורבנות בתי המקדש, גם הראשון וגם השני, נחרבו בתשעה באב. בחז"ל, באיכה רבתי, בפתיחה למד ג', אותו דבר בגמרא, במסכת בבא בתרא, דף קכ"א, והרשב"ם שם בהרחבה גדולה, אומרים חז"ל, אמר רב לוי, כל ערב תשעה באב היה משה רבינו מוציא כרוז בכל המחנה ואומר, צאו לחפור. והיו יוצאים וחופרים קברות וישנים בהם. הקדוש ברוך הוא אמר, במדבר הזה ייתמו ושם ימותו, עם ישראל ימות במדבר, מבני 20 עד 60 שנה. בכל ערב תשעה באב היה אומר משה רבינו, בבקשה ללכת לחפור קברים, וכל אלה שהגיעו לגיל 60 היו נכנסים לישון באותם קברים. לשחרית בבוקר של תשעה באב היה משה רבינו מוציא כרוז ואומר, קומו והפרישו המתים מן החיים, מי שחי, שיצא החוצה מתוך הבורות. והיו עומדים ומוצאים את עצמם 15,000 בפרוטרוט. בכל שנה מתו 15,000 בדיוק, 15,000 כפול 40 שנה, אתה מקבל את המספר 600,000. אלה 600,000 אנשים שמתו בעוון חטא המרגלים. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שהיה באותו לילה ובכה באותו לילה, מבין 20 שנה עד בין 60 שנה, לא יזכה להיכנס לארץ ישראל. רק הילדים שלהם הם אלה שיזכו להיכנס לארץ ישראל. הארבעים האלה, בימים האלה שעם ישראל היה במדבר, התחלף כל הדור. כל הדור נכנס מחדש, והתחיל דור חדש של עם ישראל כהכנה לכניסה לארץ ישראל. מלמדים אותנו רבותינו שהגיעה השנה האחרונה, לפני שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, הכניסה שלהם הייתה בי' בניסן, אז הם נכנסו, אבל לפני י' בניסן, עם ישראל היה במדבר. בי' בניסן נכנסו, משה רבינו נפטר מתי? בז' באדר, זה זמן הפטירה של משה רבינו, זה הפטירה שלו. אהרון נפטר בשנה קודם, בראש חודש אב, זו הייתה הפטירה של אהרון הכהן לפני כן.
אלה שנכנסו לתוך הקבר בשנה האחרונה לא מתו. נכנסו בערב תשעה באב, שהו שמה י' באב, י' א' באב, י' ב' באב, י' ג' באב, י' ד' באב. הם ראו שעד י' ד' באב הם יצאו חיים. הם שאלו מה זה, ראו סיירה בהשלמותה, ראו את הירח בשלמותו, הבינו שהגזרה עליהם התבטלה, ויות והגזרה עליהם התבטלה, אז לכן מה הם עשו? יצאו החוצה ועשו אותו יום יום טוב. אותו יום עשו חג, וזה אחד מהביורים שנאמרו בחז"ל, בגמרא במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל, כחמישה עשר באב, וכיום הכיפורים. מה היה? אומרת הגמרא, בשלמה יום הכיפורים, יום קבלת לוחות שניות, וזה יום העניין של הקבלה של לוחות שניות, זה יום כפרת עוונות, הכוונה ליום הכיפורים. אבל מה קרה בט"ו באב? אומרת הגמרא, מונה הגמרא כמה וכמה סיבות. אחת הסיבות שחז"ל אומרים, שקלו מתי מדבר מלמות. הם הפסיקו למות, החמישה עשר אלף האחרונים נשארו שם ולא מתו. וכל אחד שואל את עצמו, מה פשר דבר? מה פתאום הם לא מתו, החמישה עשר אלף האחרונים? איך הם נשארו לחיות? מה היה כאן? אז ישנם כמה וכמה פירושים. אחד אומר שהסיבה שהם נשארו, כי בזין, בראש חודש אב, אהרון הכהן נפטר, וכתוב, ויבכו אותו כל בית ישראל, כל עם ישראל בכה אותו. וכתוב בחז"ל שפטירת צדיקים מכפרת על עוונותיהם של ישראל, והיות וכתוב בפסוק, ויבכו אותו כל בית ישראל, ברגע שכל עם ישראל בכה, זה הביא לכפרת עוונות, וכפרת העוונות הזאת הביאה לכך שהחמישה עשר אלף האחרונים נכנסו לארץ ישראל. חלק אומרים, כך ראיתי בדבריו של רבי חזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, שאומר שהתפילה בכל שנה לא הייתה בשיא הכוח. התפילה שלהם הייתה תפילה, למשל מה? אם אתה יודע שנשאר לך עוד ארבע שנים עד תום, עד הכניסה לארץ ישראל. אם יש לנו עוד ארבע שנים, אז כמה נותרו לחיות? נותרו לחיות עוד 60,000. 60,000 נותרו לחיות. אז התפילה שלך בארבעת השנים האחרונות, זה לא תפילה שבקעה ריקים. למה? אמרת 25% שאני השנה מת. יש רק 25%. זאת אומרת, אני אחד מתוך 60,000. השנה ימותו רק 15,000. מי אמר שזה יהיה אני? יכול להיות שזה לא יהיה אני. אז לכן התפילה היא לא במה שנקרא עם כל הכובד וכל הרצינות. מתי היא מתעשית בכל הכובד? בשנתיים האחרונות גם כן, זה רק 50% שאתה מת, 50% שאתה חי. לא ש-50% אני מקל בעניין הזה. אחד נכנס לניתוח והרופא אומר לו שיש לך 50% שאתה לא חוזר, אתה קורע ריקיים, זה לא... אבל בכל אופן, התפילה היא לא נשאר לך מה. בשנה האחרונה, אומר רב חזקאל לוינשטיין, בשנה האחרונה ידעו שזהו, אין יותר, והיות וידעו שאין יותר, אז התפילה הזאת קרעה את השמיים. לכן הוא אומר, זאת הסיבה שבשנה האחרונה, 15,000 האחרונים, לא מתו. עד כאן הדברים שכותב רבי חזקאל לוינשטיין. ולכן מה? הם יצאו החוצה וחגגו את יום ט"ו באב, ועשאו יום טוב, אומר המדרש. וגרמו עוונותיהם, מסיים המדרש, ונעשה אבל בעולם הזה בחורבן הבית פעמיים, פעמיים נחרב בית המקדש, שנאמר, ויהי לאבל כינורי ועוגבי לכל בוכים, ויבכו העם בלילה ההוא. עם ישראל בכה, והבכייה הזאת הייתה נוראה, עד כדי כך שאמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה הקדוש ברוך הוא עשה שכולם ימותו בבת אחת בליל תשעה באב? יכלו לפזר את זה, פה קצת, שם קצת, ביום הזה כמה, ביום הזה כמה, למה הקדוש ברוך הוא ריכז את כולם 15,000 ביום אחד, בלילה אחד? מה הסוד הטמון כאן מאחורה? התשובה לכך, נאמר מה שכתוב בספר שיח צדק, ביאור נפלא ביותר. הוא אומר שהיות ועם ישראל בכה באותו לילה, וכמו שכתוב במדרש, וכך מופיע בהרחבה, ויבכו העם בלילה הזה, כל העם בכה. אתה שומע 10 בוכים, אתה מזדעזע, אתה שומע 100 בוכים, אתה עוד יותר מזדעזע, כשאתה שומע 1,000 זה עוד יותר, ו-5,000 עוד יותר, ו-100,000 עוד יותר, וכשאתה שומע 600,000 בוכים, ויבכו העם בלילה ההוא, אתה כולך מזדעזע. הצעקות היו על לב השמיים, אנשים צעקו, כתוב בחז"ל, שהם אמרו להם, תדעו לכם, שעל ידי זה שאתם מסתלקים לבית המרגלים תיכנסו לארץ, יש שם אחימן ששי ותלמי, ילידי ענק, וזה יהיה שם קטסטרופה, ואתם לא תישארו לחיות, תדעו לכם, אתם נכנסים לסיכון. עם ישראל שמע את זה, בכה בבכיות נוראות. כך כתוב בחז"ל, כל אחד בכוך שלו, כל אחד באוהל שלו, אחרי זה כל אחד בשבט שלו, היה צעקות נוראות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בלילה הזה, לא בחורבן הבית, עכשיו כל שנה.
כאשר ה-15,000 האלה עומדים למות, הם לא יודעים. 15,000, אולי יש 16,000 עד שהגיעו ל-60, אבל 15,000 מתוכם לא חוזרים. אז הם באים להיפרד, נכסים 5,000 נכדים ו-10,000 נינים, כולם אומרים, סבא שלום, תברך אותי, סבא, והסבא מברך אותו, והוא בוכה, הסבא, שהוא נפרד מן העולם, והבן שהוא מברך אותו בוכה שהסבא שלו הולך להסתלק, והנכד שלו בוכה כי סבא שלו הולך להסתלק, והנינו בוכה כי הסבא רבא שלו עומד להסתלק, וכולם יוצאים מהברכות וכולם בוכים. אז אין לך מקום שלא בכו, זאת אומרת, הבכיות היו נוראות בלילה הזה. ידעו, סבא אולי לא חוזר מחר, נגמר, נכון, יש 5% שהוא יחזור, אבל רוב הסיכויים שהוא לא חוזר, אז זה הלילה האחרון שאתה רואה את אבא. הצעקות שהיו שם היו צעקות כאלה נוראות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. ותשימו לב, בספר דברים, כאשר משה רבינו מוכיח אותם על מה שעם ישראל עשה, אלה הדברים אשר דיבר מוישה אל כל ישראל. מה אומר שם הרש"י? הכל מה שמופיע כאן זה דברי תוכחה. כל זה תוכחה שמשה רבינו משמיע. נכון? כך אומר שם הרש"י. מה אומר רש"י? כל השמות שמזכיר שם משה רבינו זה מקומות שחטאו בהם ישראל. רק מה? אומר רש"י, אלה הדבורים, לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז מכבודם של ישראל. אז מה הוא אמר? תראו מה שכתוב כאן. אמר להם, בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן, בן תופל, לבן וחצרות ותזהב. מה זה? הוא אומר רש"י, כל זה מקומות שחטאו בהם ישראל. הכל זה מקומות שחטאו ישראל. מה כתוב? בואו נראה. הוא אומר רש"י, במדבר, לא במדבר, אלא בערבות מואב. ומה הוא במדבר? כשהכעיסו במדבר, שאמרו, מי ייתן מותנו במדבר. בערבה, בשביל הערבה, שחטאו בבעל פאור בשיטים, בערבות מואב. מול סוף, על מה שאמרו בים סוף. בבואם לים סוף, שאמרו, המבלי הם כפרים במצרים, לקחתנו ממות במדבר. בין פרן ובין תופל ולבד, אמר רבי שמעון בר יוחאי. חזרנו על כל המקרא ולא מצינו מקום ששמו תופל ולבן, אלא שהוכיחם על הדברים שטפלו על המן שהוא לבן, שאמרו בנפשנו קצה בלחם הקלוקל, ועל מה שעשו במדבר פרן על ידי המרגלים. אז מה מופיע פה ברמז? מה מופיע? מדבר פרן זה מרגלים, חצרות מחלוקתו של קורח, די זהב עגל, הכל ברמזים. למה? אומר רש"י, כבוידון של ישראל, הוא רצה לכבד אותם. אתה אומר לעם ישראל די זהב, כולם יודעים שזה עגל. אתה אומר להם חצרות, כולם יודעים שזה קורח. לא צריך להגיד להם יותר מדי, אוי ובוי, עשיתם קורח ועשיתם רגלים. אתה מדבר איתם בעדינות. חז"ל מביאים על זה משל. מה משל? משל לגנב שנכנס לחצר, והגנב הזה רצה לגנוב, ולא היה שלט בחוץ, זהירות כלב נושך. בדרך כלל, איפה שיש כלב, כותבים זהירות כלב נוחש, לא היה שם. נו, הוא נכנס פנימה וקפץ עליו רוטוויילר, והרוטוויילר עשה. הוא לא רק נבח, הוא גם נשך, הכניס לו ביס כמו שצריך ברגל, הוא צעק, הצילו, הצילו, והבעל הבית ירד עם נשק שלוף, כמובן, לראות שזה לא איזה בדואי שיתפוס עליו או משהו, יצא עם נשק שלוף, וזהו, הוא שוכב שם על הרצפה שרוע, הרגל שלו נוטפת דם, והכלב עם חתיכה בשר בפה אוכל אותה לתיאבון. נו, הכל בסדר גמור, הוא מזמין לו ניידת של מד"א, ביחד עם ניידת של משטרה, והם באים ביחד, ברוך השם, והמד"א לוקח אותו לבית חולים ומתלווה אליו שוטר, זה גנב שהכלב אכל אותו, יפה מאוד. אחרי 5 שנים הוא משתחרר מהכלא, ישב 5 שנים בכלא, השתחרר מהכלא, בשעה טובה מוצחת, פוגש אותו הבעל הבית איפה שהוא נפצע לפרוץ, הוא לא צריך להגיד לו, אתה זוכר שניסית לגנוב אצלי בסביון? מה הוא אומר לו? יש חדש מהכלב. הוא לא צריך להגיד יותר שום דבר. דש מהכלב, הוא מבין מתי זה היה ואיך זה היה, הכל בפנים. אין צורך לפרט יותר מדי, בזה נגמר הסיפור. משה רבינו לא צריך להגיד להם, די זהב, אתם זוכרים שעשיתם עגל? אתם זוכרים שעשיתם מרגלים? ארצי ראש, שום דבר. אומר חצרות, יודעים מה מדובר. אומר די זהב, יודעים מה זה. אומר פרן, מרגלים יודעים. הכל בסדר גמור והכל נכון והכל ישר. אבל תשימו לב, שבאותו פרשה, פרשת דבורים, שמשה רבינו מוכיח אותם ברמז, בהמשך הפרשה מגיעים לשלישי, משה רבינו מתלבש עם כל הכוח של התוכחה, ומשה רבינו מתחיל להוכיח אותם. ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה, ואת הערים אשר נבוא עליהם. והייתה בעיניי הדבר, ויקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת. ומשה רבינו ממשיך,
ולא אביתם לעלות ותאמרו את פי השם אלוקיכם ותרגנו בו לכם ותאמרו בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו אנה אנחנו עולים אכן אמצנו את לבבנו לאמור עם גדול ורע ממנו ערים גדולות ובצורות בשמיים וגם נעקים ראינו שם והוא אמר עליכם אל אומרת הגמרא לא תארצון ולא תיראון מהם השם אלוקיכם ההולך לפניכם, הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. ובמדבר אשר ראית, אשר נשאך השם אלוקיך, כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה. ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם? מה קרה? ההולך לפניכם בדרך, לתרו לכם מקום, לחנותכם באש, לילה, לראותכם בדרך אשר תלכו בה, ובענן יומם. וישע השם את כל דבריכם, ויקצוב וישבע לאמור. אם יראה איש באנשים האלה, הדור הרע הזה, את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם. זולתי, כלב בן יפונה, הוא ירנה, ולא אתן את הארץ הזאת, אשר דרך בה לבניו. יען אשר מילא אחרי השם. וגם בי יתענף השם בגללכם לאמור. גם אתה לא תבוא שמה. שמעתם? משה רבינו פה לובש עוז ותעצומות ומשמיע להם דברי תוכחה, בשיא הכוח, בשיא העוצמה, אין רחמים. איפה אמרת? אמרת מוכיח רק בדרך רמז מכבודם של ישראל. נגמר למשה הרמזים, עכשיו הוא מדבר צפוף. מה קרה? מרגלים רבותיי, מרגלים. השור, הבור, המוות והעבר, המוות הזה. אותם דיבורים של מרגלים, אתם יודעים מה הביא עלינו? עבר, חורבן בית המקדש פעמיים, אומר משה רבינו, בגלל המרגלים האלה. גם בי תנף השם, תדעו לכם, הכל בגללכם, גם אני נגזר עליי לא להיכנס לארץ ישראל. לכן משה רבינו מדבר כל כך בחומרה על הדברים הנוראים האלה שעשו המרגלים שהוציאו דיבה על הארץ. התורה מונה כאן את השמות שלהם, וזה גם פלא, מה הפלא? התורה מונה כאן 12 מרגלים, התורה מונה את השמות שלהם. התורה לא מסכמת 12, היא רק אומרת 12 מרגלים, זה מה שהיה, אתה רוצה תספור אותה. בפרשת דבורים, בספר דבורים, שם משה רבינו כן מונה אותם. משה רבינו אומר שהוא שלח 12 אנשים, הופיע במפורש מספר האנשים. כאן אין מספר האנשים, אומרת התורה רק דבר אחד. ואלה שמותם, התורה מונה את השמות שלהם. מה השמות שלהם? שמות משונים, חז"ל דורשים את השמות לגנאי, אבל לא נעסוק בזה עכשיו. אומרת התורה, למטה ראובן, שמוע בן זכור. למטה שמעון, שפט בן חורי. יפה מאוד, עד כאן. זה בסדר, זה לפי הסדר, ראובן שמעון. לוי לא היה. למה לוי לא היה? כותב המושב זקנים לבעלי התוספות, הוא לא היה בגלל מה? בגלל שהוא אין לו נחלה בארץ ישראל. היות ואין לו נחלה בארץ ישראל, לכן הוא לא הלך. כך כתוב. יפה מאוד. אני מקריא. למטה שמעון, שפט בן חורי. למטה יהודה, כלב בן יפונה. למטה יששכר, יגאל בן יוסף. עד כאן זה כסדרו. עד כאן זה כסדר. למה? ראובן ראשון, שמעון שני. לוי לא היה, אז מי הבא בתור? יהודה. מי הבא בתור אחרי יהודה? יששכר. מי הבא בתור אחרי יששכר? זבולון, הוא לא מופיע פה. מי הבא בתור? למטה אפרים, הושע בן נון. זה הראשון שהוא לא כסדרו. אפרים, הושע בן נון, הוא לא כסדרו. אם אתה מזכיר למטה אפרים, מי הבא בתור? מנשה, אין פה מנשה. למטה בנימין, פלטי בן רפו. למטה זבולון, גדיאל בן סודי. אחרי זה למטה יוסף, למטה מנשה, גדי בן סוסי. הסדר הוא לא סדר. לא לפי סדר ההולדה שלהם, וגם לא לפי סדר המסעות. אם אתה מונה לפי סדר המסעות, כמו מצאנו פרשת נשא, מי הקריב ביום הראשון? נחשון בן עמינדב למטה יהודה. ביום השני מי הקריב? נשיא יששכר, נתנאל בן צוהר. ביום השלישי מי הקריב? נשיא לבית זבולון. אז זה סדר, לפי הסדר של המסעות, זה הסדר של המסעות, זה הסדר, אז זה בסדר גמור. עד כאן זה מובן. כאן יש לו, אין סדר. מתחילים, ראובן שמעון, לוי איננו. יהודה יששכר, ואחרי זה מתחיל עוברים לאפרים, אז אין פה סדר. שואל הרמב"ן, אז מה זה? מה הולך כאן? אומר הרמב"ן, לפי סדר חשיבותם אינם. לפי החשיבות שלהם. מה זה לפי החשיבות שלהם? הכי חשוב, על פי החשבון שלו, זה שמוע בן זכור. הבא בתור, שפט בן חורי. השלישי, כלב בן יפונה, עבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו, הוא השלישי בחשיבותו. יהושע בן נון, הממונה של משה רבינו, זה שעמיד להנהיג את עם ישראל, מופיע על פי הרמב"ן, חמישי במספר. הוא חמישי במספר, פירוש הדבר, שלפניו יש עוד ארבעה יותר חשובים, ועם כל זה, מי שנבחר, מי היה? נבחר יהושע בן נון נבחר, הוא הראשון שנבחר. כותב בעל הטורים, כולם ראשי בני ישראל המה, מה זה המה? כותב בעל הטורים, המה גימטריה 50, ה' וה' שני ה' ומ' באמצע 50, מה זה בא לומר?
אומר בעל התורים, כל הנשיאים היו שרי 50. יש לנו בית רוב ונתן עצה, מה הוא אמר? תמנה שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות. תעשה חשבון, שרי אלפים היו כמה? 600. שרי מאות היו 6,000. שרי 50 היו 12,000. מה-12,000 הנשיאים האלה שהיו, נבחרו 12 לצאת לרגל את ארץ ישראל. טוב, אלה הדברים שמביאים רבותינו. הספורנו לא הולך בקו הזה שמביא הרמב"ן, הוא אומר על פי סדר גילם, על פי הגילאים שלהם, ולכן אתה לא מוצא פה את הסדר הרגיל, מה אתה מוצא? שמות שונים. למה שמות? על פי הגילאים שלהם, על פי זקנותם, כך הוא כותב. כולם חשובים, איש על שמו מצד מעלתם, והזכירם לפי זקנתם. כך הוא מביא. היות והם היו זקנים לפי הסדר שלהם, מפני שהיו אז שווים במעלה. בפרט בעניין השליחויות, לא כסדר השבטים ולא כסדר הדגלים. אלה הדברים שכותב לנו רבנו עובדיה ספורנו. אז על פי מה? על פי הגילאים שלהם. והתורה מונה את השמות שלהם למטה ראובן שמוע בן זקור, למטה שמעון שפט בן חורי וכו'. רבותיי, כל מי שיסתכל על זה, דבר ראשון אני רוצה לשאול אתכם, לוי לא הלך. לא הלך, למה לוי לא הלך? כי אין לו נחלה בארץ ישראל, כולם יודעים לחזור על מה שאומר דעת זקנים בעלי התוספות ועוד. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה הם נסו? הם נסו עכשיו לבדוק נחלות או נסו לרגל? לרגל, כך הם נסו, כך אומר משה רבינו בספר דברים. מה אומר משה רבינו? שהם חזרו משוב לרגל את הארץ, אז הם הלכו לרגל. אם הלכו לרגל, אני רוצה לשאול אתכם, מרגלים לא יכול להיות לוויים? מרגלים לוויים לא יכולים להיות? אני אתן לכם ראיה שמרגלים יכולים להיות. מאיפה אני יודע שמרגלים יכולים להיות? כי בעזרת השם, בהפטרה שנקרא השבת, ההפטרה, שולח יהושע שני מרגלים חרש, כך כתוב בפסוק, וישלח יהושע בן נון מן השיטים, שניים אנשים מרגלים חרש למור. מי זה שני המרגלים חרש? כלב ופנחס. פנחס היה לוי. פנחס היה לוי, נכון? משבט לוי הוא היה, הוא היה כהן. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מאבני ישראל. מאיזה שבט הוא היה? שבט לוי. אתה רואה שלוי כן יכול להיות מרגל. אז כן מופיע כאן מרגל. אז מה הבעיה לשלוח אותו? אין לו נחלה, אבל לרגל הוא כן יכול. אומרת התורה בפרשת חוקת, אומרת התורה, שמשה רבינו שלח לרגל את יעזר ואת בנותיה. מי היו שני המרגלים האלה? כותב התרגום יונסה מנוזיאל, שני המרגלים היה כלב ופנחס. כך כותב התרגום יונסה מנוזיאל. יוצא שכלב הוא מה שנקרא מרגל מקצועי, ואנחנו מוצאים אותו שלוש פעמים בריגול לא מופיע. גם בפרשת השבוע, גם בפרשת חוקת, וגם בספר יהושע, אתה מוצא אותו כל הזמן כמרגל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אתה מוצא אותו פעמיים מרגל. פירוש דבר, זה מרגל שאתה יודע מה הכוח של מרגל. אז למה אפשר לשלוח כאן את שבט לוי? זו שאלה שהמפרשים דנים בה. רבותיי, אם זה ריגול, אל תדמו ריגול של היום לריגול של פעם. אדם, אתה אומר לו היום מרגל, הוא נראה לך מישהו עם משקפי שמש, עם כובע הפוך משהו, משהו, אתה מדמיין לעצמך איזה מרגל, כי אתה עושה לך איזה דמיונות לגבי ריגול. מדובר כאן באנשים שיצאו בתוכנית ריגול, אף אחד לא התחפש, אף אחד לא היה דובר השפה של ארץ כנען, ויכול רק כל אחד נכנס והלכו לראות את הארץ הזאת. הם באו בגלוי, אף אחד לא הסתתר, אף אחד לא התעבר בקהל ושכר דירה באיזשהו מקום במרכז בירות, והלך משם והתחיל לעשות פעולות. הם נכנסו למיניבוס ונסו פשוט מאוד 12 איש. רבותיי, אף פעם לא יוצאים לריגול 12 איש. כמה שלח יהושע? שניים. כמה שלח משה רבנו להרגל את יעזר? שניים. שניים שולחים, אני מבין, ממתי שולחים 12 מרגלים? 12 ילדים זה לא, זה United Tours, זה נקרא קבוצה שמובחרת, שיתה לתייר את הארץ, זה לא מדובר פה, חס וחלילה, לא מדובר פה על פעולה של ריגול. זה נראה, ויתורו, זה נקרא United Tours, זה מה שזה נקרא. אם אתם רוצים ללכת קצת יותר עמוק, אומר הירושלמי משיטת רבי עקיבא, מה אומר רבי עקיבא? שהיו 24 מרגלים, לא 12, 24 מרגלים, שנאמר איש אחד, איש אחד למטה אבותיו תשלחו, אומר רבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר, דיברה תורה כלשון בני אדם, איש אחד, איש אחד, אבל לא שהיה במציאות. הוא אומר לא, איש אחד, איש אחד, לכל שבט לקחו שניים. אז למה אין את השמות של ה-12 האחרים? אז כתוב שם במפרשים שהם היו עוזרים, זה לא היה מרגלים. כל מרגל הלך עם עוזר, מה שנקרא משבק בלעז. כל אחד לקח איתו עוזר, הוא שכב לו את התיק עם הציוד מצלמה, עם האינפרה אדום, עם המשקפיים שיורים 8 קילומטר קדימה,
בקיצור, והרחפן, כל מה שצריך כדי לתור את הארץ, בוך השם, אז כל אחד סחב לו את התיק, עם כל מה שצריך מסביב, הכל נחמד ביותר. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו רבותיי. זה לא נקרא ריגול. ריגול שולחים שניים, לא 12. והשאלה הזאת מתבקשת, והמפרשים, כל אחד מאיתם, מנסה להבין מה מונח כאן. אני אומר בקצרה, כי זה חשוב לנו לגבי ההמשך. מה כתוב בדברי רבותינו? מה זה החובה הזאת? כתוב במהרנך. כותב המהרנך תשובה נפלאה ביותר. התרגום יונסה מנוזיאל, על פסוק בפרשה שנקרא השבת, אומר להם משה רבינו, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ והימים ימי ביקורי ענבים, אומר שמה, אומר התרגום יונסה מנוזיאל, מה זה והתחזקתם? אומר התרגום יונסה מנוזיאל, תעשו חזקה במקום. תוכיחו שאתם הבעלים שבמקום, והתחזקתם, לא הכוונה שתהיו חזקים, אלא מה הכוונה והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, תהיו חזקים ותורידו בעלות, תעבדו חזקתה, אומר התרגום, תראו שאתם הבלבטים, תראו שם החזקה, כך כותב התרגום יונסה מנוזיאל, כך הוא מביא. אותו דבר תמצאו גם בספורנו, גם הוא הולך באותו קו, שמדובר כאן בעשיית חזקה במקום. איך אתה עושה חזקה במקום? איך אתה עושה את הפעולה הזאת? פשוטה מאוד. אתה לוקח את הפירות ואתה אוכל אותם בלי לבקש רשות מהבעל הבית. אתה נכנס בפנים ואוכל. הבעיה היא שאם אתה לוקח פירות ואתה לא הבעל הבית, אתה מראה שאתה חזקה, כך כתוב בהלכה. נכנסת, כתבת, אף אחד לא אמר לך שום דבר, אתה נקרא מוחזק במקום. אבל צריך לדעת שלא תיקח פירות בוסר. כי אם תיקח פירות בוסר, מה תהיה התוצאה? שהפירות האלה, לקחת אותם, אין להם שום משמעות, כי לא אכפת לו שתיקח בוסר. זה לא בשל. לכן אומרת התורה, והימים, ימי ביקורי ענבים, והענבים כבר היו טובים, אז זה לא סתם פירות שהם לקחו, לקחו רימון אחד ותאנה אחת, לקחו דברים שהם טעמים, והכל כדי לעשות חזוקה. לכן הוא אומר, היות ולקחו לא רק כדי לרגל, אלא לקחו כדי להוכיח חזקה, אז כל שבט לקח את המקום שבו הוא הולך להיות. אז הם אלה, אז קלב בן יפונה אמור לקבל את חברון, אז הוא הלך לחברון. מי שאמור לקבל את תל אביב, הלך לתל אביב. הם עשו לאורכה או לחוכבה כדי להוכיח בעלות. לכן לקחו, זה לא היה תוכנית ריגול, כי לתוכנית ריגול לא לוקחים 12 אנשים. לתוכנית ריגול מקסימום 2, לא 12. אז מה פתאום הם הלכו? אומר המהרנך, פשוט מאוד, להוכיח בעלות על המקום, להוכיח שהם בעלים על המקום, נכנסים לתוך השדה, קוטפים משם את הפירות, לוקחים משם, אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו, סביב העניין הזה בסייעתא דשמיא. טוב, לאחר שלמדנו את זה, הסברנו מה פתאום 12 אנשים. לאחר שהתורה מונה את השמות שלהם, אומרת התורה, אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה להושע בן נון, יהושע. משמע שעד עכשיו קראו לו הושע, ועכשיו משה רבינו החליף את השם שלו מהושע ליהושע. רבותיי, כל המפרשים, ואין לך מפרש אחד שלא מדבר על כך. הפעם הראשונה שמפציע אורו של יהושע בן נון, הוא מופיע בפרשת בשלח, שם מפציע אורו של יהושע בן נון. הוא מפציע שם, מה הוא אומר לו? אומר משה רבינו ליהושע, בחר לנו האנשים בצא ילחם בעמלק, כך הוא אומר לו, ויאמר השם, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה. יש לנו כבר פעמיים את השם יהושע. אומרת התורה, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו, וישב עליה. ואהרון וחור תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד, וידיו אמונה עד בו השמש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת המולך יחרב. שלוש פעמים יהושע. ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. ארבע פעמים יהושע בפרשה קצרה מאוד. של מלחמת עמלק, ארבע פעמים מופיע יהושע בן נון. הוא בחר ביהושע לנהל את המערכה הזאת, והסיבה שהוא בחר ביהושע, כתוב בחז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא מי שנאמר בו, את האלוקים אני אראה, יוסף הצדיק אמר לגבי אשת פוטיפר, את האלוקים אני אראה, וילחם במי שנאמר בו ולא ירא אלוקים. מי זה לא ירא אלוקים? מי הכוונה? עמלק, לא ירא אלוקים. אז אם אתה רוצה לברך, יבוא אחד שהוא ירא אלוקים, מול אחד שהוא לא ירא אלוקים. זאת המלחמה שנעשית כאן, נפלא.
נגמרת המלחמה, ויבל משה מזבח, ויקרא שמו השם ניסי, ויאמר, כי יד על כס ים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אלה הדברים שמסיימים את הפסוק, את הפרשה, בפרשת בשלח. עד כאן מופיע יהושע פעם ראשונה. פעם שנייה, בשעה שמשה רבינו עולה להר סיני, מתלווה אליו יהושע בן נון. יהושע בן נון הולך איתו ביחד, וברגע שהוא הולך איתו ביחד, משה רבינו עולה למרום. ברגע שהוא עולה למרום, מה קורה? מחכה לו יהושע, מחכה לו שם למרגלות ההר. זה מה שנאמר בתורה, ויהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. יהושע בן נון לא כתוב הושע, שוב פעם מופיע יהושע בן נון. ודיבר השם משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו ושב אל המחנה, ויהושע ומשרתו, יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך המחנה. רבותיי, כאשר משה רבינו יורד מן ההר, והוא שומע את מה שנעשה שם במקום, הוא שואל את יהושע, מה זה הקולות האלה? מה אמר לו יהושע? מה אומר לו? לא כל ענות גבורה, לא כל ענות זה, אלא מה? כל ענות אנוכי שומע. איך כתוב שם, מה השם שלו? גם כן, איך קוראים לו בשם הזה? נקרא יהושע, זה השם שלו. פירוש הדבר, שלכל הפרשה אומרת התורה, וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה, כל מלחמה במחנה, ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. אז מה יש לנו כאן? שוב פעם יהושע, תראו כמה פעמים מופיע יהושע קודם לכן. רבותיי, מאיפה יגיע השם הזה שנקרא בשם משה? מאיפה השם הזה? ויקרא משה להושע בן נון יהושע. הפעם הראשונה שזרח אורו של יהושע, שהוא נקרא בשם הושע, מופיע בתורה בפרשת השבוע. אומרת התורה, ונשיא לבני אפרים הושע בן נון. זה הנשיא לבני אפרים, נקרא בשם הושע בן נון. ויקרא משה להושע בן נון יהושע, פעם שנייה שמופיע השם הושע. פעם נוספת בספר דברים, בפרשת האזינו, אומרת התורה, וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם, הוא והושע בן נון. פעם שלישית שמופיע הושע בן נון, יש לנו פעם ראשונה בפרשת השבוע שלח, פעם אחרונה בסוף האזינו. זה הכל, כל הזמן השם שלו יהושע. רבותיי, מה קרה פתאום פה הושע בן נון? קראו לו יהושע מההתחלה. זאת שאלה שהמפרשים כולם דנים בה, כל אחד ואחד בסגנונו, והשאלה הנוספת ששואלים כולם, מה זה? ויקרא משה להושע בן נון יהושע, אומרים חז"ל, שמשה רבינו נעמד בתפילה והתפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, מה הוא אמר? כה יושיעך מעצת מרגלים. מה הוא מבקש? הוא מבקש שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו מעצת מרגלים. זו הבקשה של משה רבינו. שואלים כל המפרשים שאלה נוספת. מה השאלה הנוספת? רבותיי, למה לא כלב? כלב זה הגיס שלו. למה לא מתפלל על כלב? זה גיסו, הוא הבעל של מרים. למה הוא לא מתפלל עליו? שאלה נוספת, חוץ מזה שזה מרים, שאלה נוספת. למה הוא לא התפלל על כל המרגלים? כה יושיעכם, שלא תטעו אחרי העיניים שלכם, שלא תגידו דברים מפחידים, שתראו נכון שהעין שלכם תהיה עין טובה, תתפלל על כולם. אלה שאלות שהמפרשים דנים בהם בהרחבה גדולה מאוד. אני לא אלך עכשיו לענות את כל התירוצים, כי אין לנו זמן, אני רוצה פשוט לעמוד על חידוש עצום אחד וממנו להגיע ליסוד של הפרשה. אני אומר רק דבר אחד שראיתי באחד המפרשים ואינני זוכר, אולי אוזניים לתורה. הוא אומר, למה הוא לא התפלל על כלב? זה הרי גיסו. התשובה לכך, כי כולנו יודעים מה שרשי כותב, למה נשמחה פרשת מרים ופרשת מרגלים, אומר רשי, למה? כשהמרגלים האלה, מה ראו, מה קרה על מרים? שמרים קיברה על משה רבנו, ומה זה? מרים הנביאה גידלה אותו ושמרה אותו, כמו שכותב הרמב״ם, ואף על פי שהיא גידלה אותו ושמרה אותו, הקדוש ברוך הוא לא סלח לה. היא חיכתה למשה רבנו ליד היאור, עם כל זה הקדוש ברוך הוא לא סלח לה. ולכן ראו מה שקרה למי שדיבר לשון הרע, ורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. יש הבדל גדול אם אתה רואה או שאתה חש את זה על בשרך. יש ראייה ויש אחד שסובל מזה. זה שני דינים. אחד שראה זה אחד, ואחד שסובל מזה זה שתיים. אם אתה אומר שמרים קיבלה צרעת, כמו שקראנו בשבוע שעבר, היא קיבלה צרעת ועם ישראל המתין שבעה ימים. מי זאת הייתה מרים? אשתו של כלב. הוא כן ייקח מוסר. אחד ראה, לא לקח מוסר, אומר, זה בסדר מקרה. הוא היה בלי אשתו שבעה ימים. אשתו הייתה בסגורה מחוץ למחנה, הוא יודע מה זה לדבר לשון הרע. אמר משה רבינו עליו, אין חשש. מה שנקרא, הוא אותרי, רק נגמר, חזרה מהצרת, כבר יצאו. הוא לא הספיק אפילו להגיד שלום לאשתו, אומר, הוא ודאי לא ידבר לשון הרע, אין חשש.
חוץ מזה, מי שהוא בעל של מרים הנביאה, אין חשש שידבר לשון הרע. מרים הנביאה, אישה הצדקת הזאת, אין שום חשש, הבת של עמרום, שבזכותה נולד מוישה רבינו, כמו שכתוב בחז"ל, אין לנו שום חשש שהבעל שלה ידבר לשון הרע. לכן הוא לא התפלל, כך מופיע בכמה וכמה מפרשים. אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך ביאור נפלא. אם קראו לו הושע בן נון, אומרים חז"ל, מיד ויקרא משה להושע בן נון, אז מה הוא הוסיף לו? הוסיף לו את האות יוד, יפה מאוד. עד כאן הדברים שכותב רש"י, ומה הוא אמר? יא יושיעך מעצת מרגלים. למה לא אמר שין ד' י' יושיעך מעץ מרגלים? גם שם יש י', לא? או א' ד' נ' י', גם שם יש י'. למה הוא אמר יא? בדיוק יא זה מה שיצא, זה קצר. אמר תפילה, יא יושיעך מעצת מרגלים. אז מה התשובה? כי אם אתה שם את הי' צמוד לה', אם אתה שם אותו ליהושע, שם את הי', אז מה שתי האותיות הראשונות, מה נותנות לך? יהודי. אז הוא אמר לו, בעקבות זה שאני שמתי לך את היוד, יש לך עכשיו יהודי, יא יושיעך מעצת מרגלים. זה פשוטו של דבר. בוא נקרא דעת זקנים מבעלי התוספות. איתא בתנחומא. מה ראה לקרותו יהושע? מה פתאום קרא לו יהושע? אלא ראה משה רבינו שכלב ייטול בארץ ישראל את חברון. משה רבינו ראה, כמו שאנחנו נקרא בעזרת השם בהמשך הפרשה, ויבוא וילכו, ויבוא עד חברון. אומר רש"י, כתוב וילכו, ואחרי זה ויבוא על חברון. אם כתוב וילכו, אז מה זה ויבוא? מחז"ל, וילכו, הלכו כולם. מי הגיע? אחד הגיע. מי הגיע? אחד, כלב. הוא היחידי שהגיע. הוא הגיע לחברון. לכן, אומרת התורה, הוא הגיע עד חברון, אומר הפסוק בסוף ספר יהושע, אומר הפסוק בתחילת ספר שופטים, לכן נתנו לו את חברון במתנה. הוא זכה בחברון במתנה. עם כל חברון שלו, חלק מחברון שלו, אני לא רוצה להיכנס לכל הדיונים האלה, בגלל שכידוע לכולם, חברון היא עיר מקלט. אם חברון היא עיר מקלט, היא שייכת ללוויים. אי אפשר לתת לו את חברון. אז הגמרא כבר מסכת מכות דנה בזה, נשאיר את זה למועד אחר. אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. משה רבינו ראה שכלב יקבל את חברון. מה יקבל יהושע בן נון? שכר על זה שהוא שתק, ועל זה שהוא כל הזמן מחה באוזני המרגלים, מה הוא יקבל במתנה? הוא יקבל את החלקים של המרגלים שלא יקבלו נחלה בארץ. היות והמרגלים לא יקבלו נחלה בארץ, אז מה יהיה? בעקבות זה הוא יקבל 10 נחלות של אותם אנשים שדיברו סרה. לכן הוא הלך והוסיף לו יוד. למה הוסיף לו יוד? אמר לו, אתה תקבל 10 נחלות, כך הוא מביא שמה. ולכן, ויתנו לכלב את חברון, ויהושע נטל חלק, 10 מרגלים, ולכן הוסיף לו יוד בשמו, שעולה 10. עד כאן הדברים שכותב לנו דעת זקנים בעלי התוספות. תירוץ אחר, הוא אומר, לא הוא, אבל אומר האור החיים הקדוש ואומר, הוסיף לו יוד, למה יוד? אומר יוד, הכוונה שהיוד הזאת תציל אותך מהמרגלים האלה שהיו 10 ברע, לכן הכניסו את המילה יוד באופן נפלא. אומר הדעת זקנים, ולפי שקרא יוד תגר, האות יוד צעקה לקדוש ברוך הוא. איפה היא צעקה תגר? הוא אומר, כשנחלקה משמה של שרי. הקדוש ברוך הוא הרי לקח את האות י' משרי, ושם במקום שרי עשה שרה, אז אם הוא עשה שרה שמה, אז היות הזאת תהילה באוויר. אם היות תהילה באוויר, היא רצתה להיכנס למישהו, אמר ריבונו של עולם, לקחת אותי מהשם של הצדקת הזאת שרה, ואני פורחת באוויר. הקדוש ברוך הוא אמר, י' תמתיני בסבלנות, לא לדאוג, אני אפצה אותך. איפה אני אפצה אותך? איפה? שם לה אצל יהושע בן נון. אמר, אצל שרה היית בסוף, אצל יהושע בן נון. אז בהתחלה, הכל בסדר, נפצה אותה. אם זה טוב להיות י' בהתחלה או ה' בהתחלה, לא כל כך פשוט. למה? כי בתחיית המתים קמים לפי סדר א' ב', כך כתוב בספרים. אם קראו לו הושע, הוא קם אחרי 5 אותיות. אם קוראים לו יהושע, אחרי 10. אז מי אמר לך שזה טוב? אולי יותר טוב להשאיר אותו הושע. או תכתוב לו הושע, תכתוב הושע אי. תוסיף את הי' בסוף. מה אתה גרמת? עכשיו שם את הי' בהתחלה, הוא כבר לא יתעורר. אז כתוב במפרשים, כתוב שמישהו ענב הוא קם ראשון. והיות וכתוב אצל יהושע שהיה ענב, כמו שאומר התרגום, וכתחמי ידין ושנוסי די יהושע, אז מה הוא? היה ענב. אם הוא היה ענב, אז אין נפקא מינה איפה שמו. הוא יקום ראשון בכל מצב. נו, למדנו כאן עוד דבר נפלא. עד כאן הדברים. רבותיי, ויש אומרים שנחלקה ההי בשמה של שרה ובשם של אברהם. לא שהיוד הזאת נכנסה אצל... לא נכנסה אצל יהושע, אלא הקדוש ברוך הוא פשוט לקח את ההי, את היוד, וחתך אותה לשתיים. ה' יוד זה 10. הוא חתך אותה לשתיים, וחילק אותה לפעמיים ה'. הוא שם ה' אחת אצל אברהם, במקום לקרוא לו אברהם, קראו לו
ואותו דבר לקח את ההי במקום שרי וקוראים לה שרה. אלה הדברים שמופיעים. מה פתאום מוסיף להם את ההי? מה יש בהי הזו שהוא חילק אותה לשתיים? כולנו מכירים רשי בפרשת לך לך. אברהם אבינו רואה בברית בין הבתרים, מה הוא צועק לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, תראה מה הולך כאן, אין לי לא אותה את הזרע, אין לי ילדים. מי ירש אותי? מי ירש אותי? דמשק אליעזר ירש אותי. אמר לה הקדוש ברוך הוא אברהם, ויוצא אותו החוצה, הוציא אותו החוצה, אמר לו אברהם, בוא תראה מחוץ את ההגננות שלך. ומדרשו אומר רשי, אמר לו, מה שראית שאברהם לא מוליד, אברהם אינו מוליד, אבל אברהם מוליד. מה שראית שרי לא יולדת, זה שרי, אבל שרה, יוצא שמה, שהתוספת הזאת של ההי, נתנה להם את הכוח ללדת, זה מה שכתוב כאן, הוא חילק אותה לשתיים. אם רק תוספת של אות נותנת את זה, אז לא צריך דווקא להשתמש בהי, אפשר להשתמש באותיות אחרות, סימן שמה, שהאות הי היא זאת שנותנת את הכוח הזה. מה יש לאות הי? כתוב בספרים, אני לא יודע להסביר לכם את זה, אבל כתוב בספרים, שהכוח של ההולדה נמצאת באות הי. לומדים את זה מפסוק שאמר יוסף הצדיק, אמר בפרשת ויגש. מה כתוב שמה? בפרשת רבינו, לאנשים במצרים, הי לכם זרע. דורשים המפרשים שהאות הי נותנת כוח הולדה, זה מה שכתוב כאן. לכן מה? לכל אחת מהאימהות היה אות הי. שרי הוסיפו לה את ההי ונקראת שרה. רבקה היה לה הי. לאה היה לה הי. למי לא היה הי? אחל לא היה הי. היות ולא היה לה הי, היא קוראת לבלהה ואומרת יעקב, קח אותה. קח אותה ויבנה גם אנוכי ממנה. איך ייבנה? קוראים לה בלהה, ובלהה יש לו שני יהודים. אז מה עושים? יקראו לה בלה, ורחל יקראו רחלה. ועל ידי זה אנחנו נסדר. יקחו את ההי מפה וישימו את ההי שם, ויהיה לה כוח הולדה. ולכן אמרה, ייבנה גם אנוכי ממנה על ידי האות ה'. יוצא שהאות הזאת יוד נחלקה לשתיים, ושהיוד נחלקה לשתיים, נתן את האפשרות לשים ה' אצל אברהם ואצל שרה. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. עד כאן הדברים, ואני רוצה ללכת הלאה. בא הרשב"ם, ואותו דבר רש"י בדברי היומין, ושני מלאכים בסגנון אחד נתנבאו, ואמרו בזה הלשון. מה קרה? אומר הרשב"ם, תדע לך, שהשם שקרא לו יהושע זה לא עכשיו. איפה הוא קרא לו? כבר בפרשת בשלח הוא קרא לו. למה? בברית אבא שלו קרא לו הושע. זה אבא שלו קרא לו הושע, זה המשך שלו, יקור שמו בישראל הושע. הוא בא להיות המשרת של מוישה, המשרת של משה. משה אמר לו, מעכשיו קוראים לך יהושע. אז, בפרשת בשלח, מה זה? כותב הרשב"ם במקום שכן דרך שרים או מלכים או אנשים גדולים שלוקחים מישהו ומאמצים אותו כמשרת, מאמצים אותו כעבד, הם קובעים לו את השם. אומר, מה השם שלך? זה השם שלך עד היום? זה תרשום בתעודת זהות. אני נותן לך שם אחר. איזה שם? אז אתה רואה אצל יוסף שהוא בא להיות אצל פרוי, קראו לו עד עכשיו, קראו לו יוסף. שהיה אצל פוטיפר, קראו לו יוסף. כשהוא הגיע לפרוי, מה אמר לו? מעכשיו השם שלך? צופנת פענח, שם חדש. מה זה צופנת פענח? הוא אומר, שם חדש. מה זה שם? דרך כלל, כשיוסף פגש את האחים, מה הוא אמר להם? הוא לא אמר להם, תדעו לכם, תבואו למצרים, תשמעו שאחד אומר לי, רבי צופנת פענח, איפה לשים את הארגזים? אל תבעלו. אומר להם יוסף, אני יוסף. אל תראו, מצרים קוראים לי צופנת פענח, הם לא יודעים, זה יוסף בארמית. בערבית זה צופנת פענח. קוראים לי יוסף, אני יוסף, שלא תחשבו ששיניתי את השם שלי, שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו הם זטורין ומספרי לשון הרע. לא שיניתי את השם שלי, אני יוסף, לא השתנה שום דבר. הם קוראים לי ככה. דניאל נכנס לעבוד אצל נבוכדנצר, איך הוא קרא לו? בלשצר, כך הוא קרא לו, יפה מאוד. אז גם הוא קובע השם, אומר הרשב"ם, שאתה נכנס לעבוד אצל מישהו, אחד ההוכחות שאתה בעלים שלו, שאתה קובע את השם שלו. בא הושע לעבוד אצלו, אמר לו משה רבינו, מעכשיו אני אומר לך שם חדש, איך קוראים לך? יהושע, זה השם שלך, שם חדש, יהושע בן נון. עד כאן הדברים שאומר הרשב"ם, רש"י בדברי היומים, כמעט אותו דבר, בצורה קצת אחרת. אני מקריא לכם רמב"ן בפרשת בשלח. כי מוישה מיום היותו לפניו, היה קורא אותו יהושע. מרגע שמוישה רבינו הגיע אליו הושע בן נון, הוא קרא לו יהושע. וכן כתוב, וישמע יהושע את כל העם ברעו. והכתוב נאמר, בעניין המרגלים, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. ומתי? למי בראשונה ידבר. אני מדבר איתך שהוא קרא לו מתי? בפעם הראשונה שהוא לקח אותו להיות משרת משה, שם הוא קרא לו יהושע. הודיענו כזה הושע בן נון, אשר בחרו במרגלים, הוא אשר קראו משה קודם יהושע.
לא שעכשיו קראו לו, רק עכשיו מודים ויקרא משה. ההושע הזה שעכשיו נבחר, משה רבינו כבר שינה את השם שלו וקרא לו יהושע. וכדברי רבותינו, שאמר זה יושיעך, יא יושיעך, מעצת מרגים, להגיד כי בעבור זה המעשה שהיה משה יודע שהוא עתיד ללכת עם המרגלים, קרא לו השם הזה. משה רבינו אז כבר, כשהוא לקח אותו בתור מרשרת, הוא ידע שהוא הליך להיות עם המרגלים, ואמור לעבוד ניסיון מאוד קשה, אז הוא שינה את השם שלו יהושע. אז קבע לו משה אותו השם בפני העדה, שלא יהיה שמו עוד הושע, אלא שמו יהיה נקרא בשם יהושע. עד כאן הדברים שכותב אדוננו הרמב"ן. בספר לב אריה, הוא כותב דבר פלא פלא פלאי פלאות. כותב הספר לב אריה, ולא מצינו שנקרא יהושע עוד קודם פרשת המרגלים, כמו שנאמר בפרשה ויען יהושע משרת משה מבחוריו. פרשת שבוע שעבר, אומר יהושע, אדוני משה כלהם, כך הוא אמר. וגם לעיל בפרשת בשלח, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. שם מופיע 4 פעמים השם יהושע. ולמה שינה כתוב כאן למטה אפרים משה הבן נון, עד שהוא צריך משה להתפלל עליו ונקרא לו בשם יהושע? אתה מדבר איתי בפרשת בשלח 4 פעמים, מופיע בפרשת קיציסו. מה קרה עכשיו? פרשת שבוע שעבר, אדוני משה כלהם, מה קרה? מה קוראים לו יהושע? מה קרה עכשיו? הוא אומר דבר, רבותיי, פלא פלאי פלאות. איתה בגמורה, אומר הספר לב אריה, אומר רבי יוחנן, מפני מה נענש גיחזי? גיחזי, המשמש של מי? של אלישע. אלישע, משבק של אלישע. אין לו חלק לעולם הבא, כך אומרת הגמורה במסכת סנהדרין. למה אין לו חלק לעולם הבא? מפני שקרא לרבו, מי הרבה שלו? אלישע, מה הוא קרא לו? קרא לו בשמו, שנאמר ביומר גחזי, אדוני המלך, זאת האישה וזה בנה אשר החיה אלישע. הוא לא אומר אשר החיה אדוני, הוא לא אומר אשר החיה הרבה שלי, הוא לא אומר אשר החיה הנביא, מה הוא אומר? אלישע, מה הוא חבר שלך? אז זה שהוא קרא לו אלישע ולא אמר, אדוני, הנביא, מורי ורבי, מה אמר? אלישע, אין לו חלק לעולם הבא. כך אומרת הגמורה, לא פחות ולא יותר. על הדבר הזה אין לו חלק, ביזה את הרבה שלו, קרא לו בשם אלישע. אומר הספר לב אריה, וכן מצינו בפרשת השבוע שעבר, יהושע אומר למוישה רבינו, אדוני משה כלהם. מה הוא חבר שלך? מה אתה קורא לו משה? אדוני כלהם, רבינו הגודל, כלהם, נוי סנטוירו, כלהם, חסר שמות? מה אתה קורא לו? אדוני משה. משה הוא חבר שלך? מה אתה קורא לו בשם הזה? אדוני כלהם, מה צריך להגיד את השם שלו? ולפי שביזה את כבודו של מוישה רבינו, וקרא לו בשמו, והיה בזה זלזול בכבודו של משה רבינו, ירדה לו אות אחת בשמו, והורידו לו מיהושע את היוד, ומעכשיו קוראים לו אושר. רבותיי, זאת אומרת שמה, מהרגע שיש לך את יציאת מצרים, מהרגע שיש לך יהושע במלחמת עמלק, יהושע, 4 פעמים יהושע, חטא העגל יהושע, פרשת שבוע שעבר, יהושע, הכל יהושע. פתאום פה מה? אושר. מה קרה פתאום? שולחים עכשיו את אושר בן נון. מה, אתם לא יודעים ששנה השם שלו יהושע? מי נלחם? שהוא נלחם במעלק, שאלת, תגיד מי זה? מי זה שם? מי זה נלחם? יהושע, זה המשרת של משה, אז קראו לו יהושע, מה קרה עכשיו? אומר הספר לב אריה, יות והוא ביזה את הרבה שלו, מה עשו? הורידו לו עוד בשמו. איזה עוד? הורידו לו את היוד. הורידו לו את היוד, מאז עכשיו קוראים לו הושע, השתנה השם שלו. יכן מה? וכן מציתי בילקות חדש, כך הוא כותב, מצאתי בילקות חדש ערך חטאים, והחוטא על ידי חטאו מאבד עוד בשמו. אחד שחוטא, הוא מאבד עוד בשם שלו. איך הוא מאבד את העוד בשם שלו? על זה זה הורידו לו את העוד, לכן ירד האות י' בשמו, עד שהוא צריך משה רבינו עליו השלום להתפלל עליו, ולקרותו יהושע כמאז ומקדם. אז צריך להתפלל עליו שיחזור בחזרה, כביכול דווקא מוישה רבינו. למה מוישה רבינו? כיוון שמוישה רבינו צריך למחול לו, זה שהוא קרא לו בשמו. רבותיי, לא רק זה. לא רק זה שהורידו לו אות י'. חז"ל בגמרא במסכת עירובין, בדף ס"ג, אומרת הגמרא, בשורה האחרונה למטה, אומרת הגמרא, כל המורה ההלכה בפני רבו, מה קורה לו? חייב מיתה. אני מקריא לכם את הגמרא. אומרת הגמרא, אומר רב לוי, כל דמויטיב מילה קמי דרבי,
כל מי שאומר מילים ומורה הלכה בפני רבו, אז היא לשאול בלא ולד, הוא מת בלי בנים. לא פחות ולא יותר. מאיפה הראיה? שנאמר, ויען יהושע בן נון משרת משה מבחוריו. ומה אמר? ויאמר, אדוני משה, כלהם. אתה אומר למשה רבינו מה לעשות? אתה יכול להגיד לו מה? אלדד ומדד, מתאמים במחנה. אתה נותן למשה רבינו הוראה, בבקשה תסגור אותם, אדוני משה כלהם. אתה אומר לי מה לעשות? לכן מה קרה? הוא מת בלא ולד. אומרת הגמרא, מאיפה אתה רואה? בגלל שאתה רואה שיהושע בן נון לא היו לו בנים, היו לו רק בנות. ולכן שיהושע רצה לדבר בפני העם כשחזרו מהמייסה המרגלים, מה הם אמרו לו? עדיין, ריש קטיה ימלל, אחד שאין לו בנים, הוא לא הולך להוריש שום דבר, אין לו בנים, הוא ידבר בפנינו? סימן שמה? שלא היה לו בנים. אומר רש"י, מה שאין לו בנים ליטול חלק בארץ, הוא ידבר בפנינו. פירוש הדבר שמה? שיש כאן אבון של יהושע במה? הוראת הלכה בפני רבו, וגם בביזוי שהוא קרא לו בשם משה. על מה שהוא הורה בשם הלכה בשם רבו, הורה בפני רבו, מה עשו לו? שלא היה לו בנים, רק בנות. ועל מה שהוא קרא לו בשם משה, מה עשו לו? הורידו לו עוד בשמו. מה עוד שהורידו לו יוד? עד כאן הדברים. רבותיי, למה הורידו לו יוד? שיורידו לו את העין. במקום יהושע, תוריד לו את העין, יקראו לו יואש. לא טוב? גם טוב, לא? לא, יקראו לו יואש. יוד ה' ובשין, מה רע? מה קרה? הורידו לו את היוד, קוראים לו הושע. לא, תקרא לו יואש. למה תוריד לו את העין? למה הורידו את היוד? רבותיי, יש כאן הסבר למה יוד. מה מונח כאן בעניין הזה של יוד? אתם יודעים למה? אומר הספר לב אריה, אתה רואה שמה? ברגע שהירח קטרגה על השמש, ומה אמרה? אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? עמית את עצמך, בבקשה לצמצם. באותו רגע שמה? מצמצמים את הירח, הייתה אותו דבר, צמצמו אותה. מה צמצמו אצלו? גם אותו, ברגע שהוא אמר, הורידו אותו את האות יוד, צמצמו אותו במשהו, בקטן, הוסיפו אותו בזה. אומר הספר ים דרך, יהושע נקרא כך לכתחילה, רק שחסרה לו האות יוד בשמו. בשעה שאמר אדון שמשה כלהם, ואתה התפלל עליו משה וחזרה יוד לשמו. ולמה דווקא אות יוד? מה מונח כאן באות יוד? כי האות יוד מסמלת ענווה. למה האות יוד מסמלת ענווה? כי היא קטנה. קטן זה סמל הענווה. לכן דבר ראשון נקרא בשם הזה מסמלת ענווה. איפה אתה רואה דבר מעניין מאוד? רבותיי המרגלים, במה חטאו? אנחנו אולי נתייחס לזה בהמשך. מה היחס של המרגלים? דיברו שרה על ארץ ישראל. למה סיברו שרה על ארץ ישראל? למה? כותב הזוהר הקדוש, כותב המסילת ששרים פרק י' א', מה הייתה החטא שלהם? הם רצו להישאר נשיאים במדבר. זה מה שהם רצו. ויודע הם שמעו שמה? נכנסים לארץ ישראל? אין יותר כלום, מה שנקרא בעברית אוס קפלוץ'. נגמר, אין נשיא, אין שום דבר. הלך, כל הכבוד הלך. אמר לו, באים לארץ ישראל, מה? שום תשים עליך מלך. נגמר, צום תשים עליך מלך, יש מלך, אין יותר נשיאים. נשיאים זה סתם דבר שהוא מה שנקרא נשיאים ורוח וגשם מים, זה דבר זמני. אומר, אין יותר, אתם לא נשיאים. אמרו, ככה, אנחנו נשאר בארץ במדבר, מה נעשה? נוציא דיבה על הארץ הזאת, נשאר במדבר ונמשיך להיות נשיאים. יפה מאוד, איזה חטא זה? החטא הזה קוראים רבותינו בשם גאווה. איזה גאווה? רוצים להמשיך להיות נשיאים, רוצים להמשיך לשלוט, גאווה. מה הם באו ליהושע בן נון? הם אמרו ליהושע בן נון, תשמע, אתה מדבר עלינו? מה אתה מדבר עלינו? שאנחנו דיברנו ככה, אנחנו רוצים להיות נשיאים? גאווה? גם אתה אותו דבר. גם אתה לא רוצה להיכנס לארץ ישראל. למה אתה לא רוצה להיכנס לארץ ישראל? אתה רואה? למה? תגיד, ככה מדבר מישהו שהוא ענב? מישהו שהוא ענב קורא לרבי שלו בשם משה? מישהו ענב קורא לרבי שלו בשם אדוני? בלי להזכיר את השם שלו. מישהו ענב מורה הלכה בפני רבו? אל תאשים אותנו כבעלי גאווה. אתה אותו דבר? אמרו לו המרגלים. יוצא שמה? שהוויכוח היה כאן איזה צד, מי יותר ענב ומי יותר מה שנקרא, יותר בעל גאווה. אם כך, אחרי שלמדנו את זה, נוכל לומר דבר נפלא. רבותיי, ענבה מסומלת בשם יה. השם יה מסמל ענבה. למה? כי השם של יה מספרו 15. וגאווה גם היא מספרה 15. גאווה ביחד עם יה לא הולך ביחד. איך אומרת הגמרא במסכת סוטה, אין אני והוא יכולים לגור בכפיפה אחת. למה? אתה בעל גאווה, אני הקדוש ברוך הוא ענב, כך כתוב,
אינבסנושה של הקדוש ברוך הוא, הענבה של הקדוש ברוך הוא, ממילא הענבה הוא לא יכולים לגור ביחד. אז יא ביחד עם גאווה לא הולך. גאווה זה בצד אחד, ויא זה בצד השני. אם ככה בסייעתא דשמיא, שאתה רוצה לציין את העניין של המלחמה של יהושע בן נון, יהושע בן נון יוצא להילחם בעמלק. עמלק זה סמל הגאווה של העולם. למה? עמלק בגימטריה 240, ורם בגימטריה 240. לכן מה? המידה של עמלק היא מה? היא מלחמה להשם בעמלק מדור דור. למה? הוא לוקח עורלות וזורק כלפי מעלה, כל מה שחזל מביאים בסוף פרשת כי תצא. העמידה שלהם זה גאווה, ולומר אין אלוקים, אנחנו השולטים, אין דבר כזה שנקרא אלוקים, ולא ירא אלוקים, זה העמידה שלהם. לכן, את השם ו, הם הצליחו למחוק מן העולם בגאווה שלהם. מה נשאר אחרי מלחמת עמלק? אומרת התורה, כי יד על כס, יא מלחמה להשם בעמלק מדור דור. מה נשאר? השם יא. למה? כי יהושע בן נון ענב, כמו שכתוב פה, כתחמי מוישה רבנו, יתין וסנוסי, זה יהושע, שהוא ראה את הנבה של יהושע, לכן הוסיף לו יוד בשמו. למה? כי המידה הזאת של יהושע היא הנבה, הנבה יכולה לסלק את הגאווה של עמלק, לא רק מהבחינה הזאת שלא ירא אלוקים, יבוא מי שנאמר בו, ירא אלוקים ילחם כנגד מי שנאמר בו, לא ירא אלוקים. אלא מה? הענבה, הכוח הזה של הענבה של יהושע בן נון יכולה לעקור את הגאווה של עמלק. אם ככה בסייעתא דשמיא, באיזה שם התפלל עליו משה רבינו? הוא לא בחר לא באלף דלת נוניות ולא בשין דלת יוד. במה הוא בחר? כי יד על כס יא מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אותו יא שמסמל את ההפך של, של הגאווה, בשם זה של יהושע שהיה ענב, כה יושיעך מעצת מרגלים, הכוח הזה של עצת מרגלים, בשם הזה שנקרא יא, שם יהיה לך התועלת. אלה הדברים שאומרים רבותינו כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה נוכל לעשות הבדל תהומי בין המרגלים לבין יהושע. כתוב במפרשים, מופיע את זה בחידה בראש דוד ועוד. אחד הסיבות שמשה רבנו התפלל על יהושע, כי משה רבנו ידע למה עם ישראל בלחץ. מה הוא בלחץ? מה קרה? הוא בלחץ בגלל סיבה פשוטה מאוד. בגלל שמשה רבנו ידע את הנבואה של מה? שקראנו בשבוע שעבר, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. מה הם אמרו? משה מת ויהושע מכניס. מה אמר יהושע? אדוני משה קלהם. למה? מה קרה? מה הוא רוצה? יהושע לא יכל לקבל את הדבר הזה שמשה רבינו הולך למות. הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו כבר בפרשת זוהירו. מה הוא אמר לו? אתה תראה ביציאת עם ישראל במצרים ולא תראה בלמד א' המלכים. אז משה היה בטוח יהושע שמשה רבינו נכנס. פתאום מתנבא מה? משה מת ויהושע מכניס. אמר יהושע, מה? אני הולך להניג? כן, אתה הולך להניג, הוא ידע שהוא הולך להניג. אבל הוא לא חשב שדיה עכשיו, הוא חשב דיה בארץ ישראל. אמר מוישה רבינו, אני חושש שהוא הצטרף אל המרגלים. לא בגלל שהוא רוצה להיות נשיא, אלא עד הרבה, בגלל שהוא לא רוצה להיות נשיא. בגלל שהוא לא רוצה להיות מנהיג. הוא רוצה שמשה רבינו ימשיך להניג. אז מה עושים כדי שמשה רבינו ימשיך להניג? צריכים להוציא דיבה על ארץ ישראל, ואז יישארו במדבר, ואז משה רבינו ימשיך להניג. אז מה שיהושע אמר זה הפך ממה שעשו המרגלים. המרגלים האחרים מה עשו? הוציאו דיבה כדי להישאר נשיאים. הוא דיבר לשון הרע, אם הוא אמר, אמר כך, למה הוא אמר את זה? כדי שהוא לא יהיה נשיא, כדי שהוא לא יהיה מנהיג. אז זה הפוך על הפוך. המידה שלו היא הפך המידה, הוא עשה שמשה רבנו ימשיך. לכן אומר החידה, הוא התפלל לו, כי יושיעך מעצת מרגלים, אל תלך איתם. תיתן לקדוש ברוך הוא להנהיג את העולם בסייעתא דשמיא. אומרים חז"ל במדרש, דע לך. שאותו דבר לקח מוישה רבינו והכניס את האות י' בחזרה ליהושע בן נון. ואז מה אמר לו? יא יושיעך מעצת מרגלים. אומרים חז"ל במדרש, המדרש נמצא בבראשית רבו פרשה מ"ז, אומר רבי שמעון בר יוחאי, י' שנטל הקדוש ברוך הוא משרי, היה טס ופורח לפני כיסו. הי' הזאת כל הזמן הסתובבה מסביב הכיסא של הקדוש ברוך הוא. אומר לפונוב, ריבונו של עולם, מפני שאני קטנה שבאותיות, הוציאוני משרה הצדקת, קראו לה שרי. אתה רוצה לקחת עוד בשמה? תיקח את השין. למה צריך לקחת אותי? תיקח את הריש, יקראו לי שי. לא טוב. טוב, אז למה לקחת את היות? כי אני קטנה שבאותיות. אומר לה, הקדוש ברוך הוא ניחם אותה, לשעבר היית בשמה של נקבה, ועכשיו תהי בשמו של זכר. בראשון אותיות, איפה? בהתחלה היית אצל שרי, היית בסוף שרי, עכשיו אני שם אותך בהתחלה, שנקרא ויקרא משה ליהושע בן נון יהושע. רבותיי, למה לקחו את היוד משרי ושמו אצל יהושע?
אני חושב לומר, לא ראיתי את זה בשום מקום, תיקחו את זה בערבון מוגבל. כתוב בפרשת חיי סורו. מן דאי הוא זהיר, אי הוא רב. ומן דאי הוא רב, אי הוא זהיר. מבינים רומנים? מבינים ארמים? לא מבינים ארמים. טוב. מן דאי הוא זהיר. מה זה? מי שהוא? קטן. אי הוא רב. מי שמקטין את עצמו אומר, אני גורנישט, אני שום דבר, הוא גדול. מן דאי הוא גדול. מי שאומר דאי הוא רב, עושה את עצמו גדול, אומר את הגמרא, אי הוא זהיר, הוא קטנטן. אחד שאומר, אני גדול, אני הנווט, אני עשה, גורנישט מתניש, כזה קטן. אחד שאומר לך, אני כלום, אני אפס, הוא גדול. יפה מאוד. עד כאן הזוהר. מאיפה הראיה שלו? שנאמר, יש לו ראיה, הוא פותח במה ואומר, אשרי מי שמקטין את עצמו. לא פחות, כך הוא פותח, אשרי מי שמקטין את עצמו. מה הראיה שלו? שנאמר, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים שני חיי שרה. צריכים להגיד לי איפה הראיה? איפה הראיה? מן דאי הוא זהיר, יהיו רב, ומן דאי הוא רב, יהיו זהיר. שנאמר, והיו חיי שרה 120 שנה, איפה אתם עושים את זה? אומר המפרש שם, הזוהר מתוק מדבש ועוד. אבותיי, תשימו לב, והיו חיי שרה 100 שנה, ו20 שנה, ושבע, איפה יש שנים? במספר 7. איפה יש שנה? במספר 100. מן דאי הוא רב, 100, יהיו זהיר, שנה. מן דאי הוא זהיר, 7, יהיו רב, שנים. ללמדך, מי שמקטין את עצמו, הוא גדול, מי שמגדיל את עצמו, הוא קטן. שנאמר, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. השנים איפה? במאן דאי הוא זהיר, מי שאומר שבע, כולו, כמה אתה יודע? אומר, אתה קצת, אני יודע. או, אם אתה יודע קצת, סימן שאתה גדול. אם אומר, אני יודע הרבה, אתה יודע הרבה, אתה קטן. יפה מאוד. אלה הדברים שכתובים מדברי רבותינו. יהושע בן נון, מה הוסיף לו? הוסיף לו את היוד של שרה, למה? כי המידה של שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים. תענב. את האות שלך אני מעביר עכשיו ליהושע בן נון. מה המועלה של יהושע בן נון? יהושע נער לא ימיש מתוך אוהל. מה הוא היה? מסדר ספסלים, אף אחד לא ספר אותו. שמס! הוא היה מסדר ספסלים. בסוף מססר הספסלים. נוצר תאנה יאכל פריה, יהושע בן נון. הוא זה שיהיה המנהיג של עם ישראל. כולם אמרו, פני מוישה כפני חמו, פני יהושע כפני לבונו. מה, איך מוישה רבינו כמו שמש נפל ליהושע בן נון. כן, יהושע בן נון הקטן, מן דאי הוא זהיר, אי הוא רב, מי שמקטין את עצמו. קד חמי מוישה יתין וסנוסי די יהושע, אומר התרגום מתחילת הפרשה, שמוישה רבינו ראה את הנבה של יהושע, ומיד הוסיף לו את האות יוד. עד כאן הפתיח. עכשיו בעזרת השם, בואו נבנה את הרעיון. רבותיי, עם ישראל, המרגלים יוצאים לדרך. יוצאים לדרך, יפה מאוד. יוצאים לדרך, אומרת התורה, ויבואו עד חברון. הם מגיעים לחברון. בפסוק כתוב, ויבואו. מה כתוב? וילכו. ויבואו, מה כתוב? לא כתוב ויבואו. מה כתוב? ויבואו. לא כתוב ויבואו. למה כתוב ויבואו ולא ויבואו? מה אומרים חז"ל? רק כלב לבד הלך לחברון. למה הוא הלך לחברון? מה קרה? כתוב שהוא הלך להתפלל, להשתטח על קברי אבות. רבותיי, פעם ראשונה שחז"ל מציינים עניין להשתטח על קברי אבות. עד עכשיו אין לנו את זה. היה לנו פעם אחת שיוסף הצדיק, בשעה שהורידו אותו למצרים, אז כתוב שהוא הלך להשתטח על הקבר של רחל אמנו. זה פעם ראשונה. לא ראיתי שאברהם הלך לקבר של אדם הראשון, רק פעם אחת הוא מצא אותו כשהוא רדף אחרי הפר. ולא מצאתי שהלך יצחק אבינו להתפלל בקבר של אברהם אבינו. לא מצאנו, וגם יעקב לא מצאנו שהלך להתפלל בקבר של אברהם אבינו. השתטחות בקברי אבות זה פעם ראשונה. שמופיע כאן, שמישהו הלך למערת המכפלה, חוץ מאברהם אבינו שהלך, רץ אחרי הפר והגיע למערת המכפלה. אבל הלך פיזית להשתטח בתפילה, לא מצאנו. אני לא יודע איפה הקבר של נוח, ואני לא יודע איפה הקבר של שם בן נוח, ולא מכיר את השמות, לא יודע, וגם את שלח, הייתי מאוד רוצה לראות את הקבר שלו. אין לנו את הקברים שלהם, אנחנו לא יודעים איפה להשתטח אפילו. פירוש דבר, עד אברהם אבינו בכלל מושג של קבר לא היה. הראשון שקנה קבר באופן רשמי, ועשה מכירה ורשם בטאבו בית קברות, פתח בית קברות ושילם על זה 400 שקל כסף, ואברהם אבינו, היה לוויה והיה הספדים. נוח מת, לא היה הספדים. אדם הראשון מת, לא היה הספדים. אין שום דבר. קברו אותו, אדם הראשון קבר את עצמו בכלל. נו, אז מה שלך פה, מה נעשה פה מהסביב הזה? פעם ראשונה שזה מופיע.
רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, לא בשביל שאני מחכה לתשובה. איזה מקום הכי מקובל בתפילה? המקום הכי מקובל בתפילה. הר המוריה. מאיפה אני יודע שהמוריה הכי מקובל? סיבה פשוטה מאוד. אני מדבר את זה לא אחרי בית המקדש, אני מדבר עוד לפני בית המקדש. כאשר יצחק אבינו היה עקר ועקרה, אומרת התורה, לא הצליחו ללדת. מה כתוב בפסוק? ויתר יצחק להשם, לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויתר לו השם. איפה הוא הלך להתפלל? איפה הוא הלך? מכנסת הגדול? הר המוריה. אומר התר ומיונוסל מנוסיאל. ועזל יצחק לתבר פולחנה, להר המוריה. אתר דקפתי אבוי, למקום שאבא שלו קשר אותו. ומה אמר? והפך יצחק בסלוי שדעת את הקודשו בריחו. יצחק אבינו הפך את הדעה של הקודש ברוך הוא, ממה שגזר על אינטטה, מה שהוא גזר על אשתו, ארום הקר ההוות. אומר, גבי 20 ותרטין שנים, 22 שנים היא הייתה הקרה. ויתפר בגין את דעת את הקודשו בריחו, ממה? ומה שהגזר עלי. קודש ברוך הוא הפך את הדעה שלו, ויתר יצחק לשם, ויתר לו השם, ותר רבקה אשתו. רבותיי, אז למה הוא הלך לחברון? למה הוא הלך לחברון? יכל ללכת להר המוריה. מה תגידו לי? הוא לא מצא את הר המוריה. בקברות יש קבר, הוא לא מצא. אברהם אבינו, עד שלא בנו את הקבר, זו הייתה מערה. מערה, אף אחד לא יודע איפה היא נמצאת. אף אחד לא יודע איפה היא נמצאת. זאת מערה. עכשיו שידענו איפה הקבר שלו, ויודעים בדיוק איפה הוא עד שלי אברהם, איפה הוא של יצחק, בנו כבר ברוך השם, אנחנו יודעים. אותו ווייז שהביא אותו לשם, יכל לקחת אותו גם למוריה. נו, הוא הלך לחברון, ומה הוא זכה במתנה? חברון ניתנה לו במתנה. יפה מאוד, ניתנה לו במתנה. אמרנו קודם, חברון זה לא כל כך מסתדר שניתנה לו מתנה, כי חברון כידוע לכולם, היא עיר מקלט, היא שייכת הלווים. אבל כתוב שניתנה לו מתנה, והגמרא במסכת מכות דנה בזה. רבותיי, אני רוצה לשאול דבר נפלא. כלב הולך לחברון, הוא מגיע לחברון, ברוך השם בסייעתא דשמיא, מתפלל וחוזר בחזרה לארץ ישראל. אומרת התורה בפרשת השבוע שלנו, הם חוזרים בחזרה ומדברים בגנותה של ארץ ישראל. ותישא כל העדה את קולה ויבכו העם בלילה הוא. כולם מדברים, ולמה השם מביא אותנו אל הארץ הזאת, לנפול בחרב, נשינו וטפינו לבד, הלא טוב לנו שוב מצרים. מדברים, יפה מאוד. ויהושע בן נון וכלב בן יפונה, מה עשו? קרו את בגדיהם. אלה השניים קרו את הבגדים שלהם, אלה דברים נפלאים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אומרת כאן התורה, בפרשת השבוע שלנו, ויהס כלב את העם אל משה. ויאמר, עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. מה אומר כלב? ויעש העם את העם, ויעש כלב את העם אל משה. כמה אנשים בחרו בלילה הוא? כל העדה. כמה אנשים היו שם? מה? 600,000, יפה מאוד. אתה יודע איך משתיקים 600,000? ניסית פעם להשתיק 600,000? ניתן לך כיתה עם 50 תלמידים במצב רוח מרומם. אתה יכול להשתיק אותם? אם אין מקל אני מדבר. אתה יכול להשתיק אותם? אתה מדבר איתי 600,000 צועקים, למה הבאתם אותנו אל הארץ הזאת? מה אתה הולך להכניס אותנו? צועקים, יהושע אומר כלב ומשתיק אותם. במדרש כתוב, הוא נעמד על ספסל. כך אומר המדרש, עמד על ספסל, הוא השם. אז הוא רק קיבל? הוא היה מטר מעל המרגלים הרגילים. מיד צטור, מעל כל המרגלים, שפט בן חורי, עלה על ספסל. ומה אמר? מה אמר? בבקשה, וכו זה בלבד עשה לנו משה רבנו. מה הוא עשה? אמר, ויעש כלב, השתיק את כולם. השתיק 600,000 איש. איך אתה משתיק 600,000 איש? איך אתה משתיק אותם? אין רמקולים, אין סאונד, אין שום דבר. מילא היה רמקולים, הופעה, אני מבין. עובר, 1, 2, 3, 1, 2, 3, לא? מותי, שומעים, יופי, שומעת, יופי, שמעת, בראבו. אתה מדבר על מה עומד על כיסא, בסדר, על כיסא, גבוה, גבוה, פיין. מה הוא אומר? הוא אומר, השתיק את העם אל משה, לשמוע מה שידבר במשה. צבח ואמר, א' כל היה צריך לצעוק, צבח ואמר. זה לא אותם, זה צבח, יפה מאוד. וחיזו בלבד עשה לנו בן אמרם? השומע היה סבור שבא לספר בגנותו. איך הוא קורא לו בן אמרם? מי זה בן אמרם? איך כתוב? מדוע לא בא ישי, בן ישי, אל הלחם? אין לי שם, מה אתה קורא לי כך? בן אמרם!
ומתוך שהיה בליבם על משה בשביל דברי המרגלים, מה שהמרגלים דיברו, שתקו כולם לשמוע גנותו. כולם רצו לשמוע מה הוא עושה. ואז מה? אמר כלב, והלא קרא לנו את הים, והוריד לנו את הסלב, והוריד לנו את המן, וגיד לנו את הסלב. הלא נעלה, אפילו היא בשמיים, הוא אומר לנו, עשו סולמות, ועלו לשם, נצליח בכל דבריו. עד כאן הדברים. שמעתם? רבותיי, אומר כאן רשי בהמשך. ויעס, אומר רשי, ויעס, לשון שתיקה. ויעס, לשון שתיקה. וכן נאמר, הס כל בשר. הס כי לא להזכיר. תשמעו רשי, רבותיי, פלא פלא פלאות, רשי הקדוש. כן, דרך בני האדם, הרוצה לשתק אגודת אנשים, עושה ש... רשי גם על הדרך, נותן לך עצה, אם אתה רוצה להשתיק קבוצת אנשים, מה אתה עושה? ש... אם אתה עושה ש... כמו בקריאת התורה. אתה עושה ש... תוך רגע אחד, ישר, אתה עושה, עשית שמה. כלב עושה ש... 600 אלף איש, רבותיי. רשי נותן לנו כאן טכניקה, איך משתיקים בני אדם, עושים ש... יפה מאוד. אני בבקשה, תנסו, אני לא יודע איפה יש לכם משהו. כנס לתדמורת של חתונה, תעשה ש... זה פחות או יותר רע של 600 אלף איש, גם יש לך שני טופים רק. נכון? עומד אחד בשער ושניים דופקים, הוא מסביר למה הם דופקים. טוק טוק טוק, אתה מנסה להגיד למישהו משהו? מה? מה? אין מה, אומר. מה? לא עוזר, ש... לא עוזר שום דבר. אז מה רשי אומר לנו כאן? טוב, זה לתת שיעור איך עושים השתקה באמצעות ש... יש לנו כאן רשי, טוב? השתיק אותם. מה אמר? וחיזו בלבד. אמר, בן אמרו, מה אמרו, יש לו שנורי. יופי, מוכנים לשמוע. רבותיי, בוא נקרא עוד פסוק אחד בתורה. פלא פלאי פלאות. איי, ועבדי כלב, וכוויתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי ואביא אותי אל הארץ אשר בא שמה, וזרעו יורישנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, חי אני נשבע לכם. ומה? וימלא כבוד השם את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותיי, אשר עשיתי במצרים המדבר והינשאו אותי, זה 10 פעמים ולא ישמעו בקולי. אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעתי לא יראוה. ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, ואביא אותי אל הארץ אשר בא שמה. ואיפה יהושע? יהושע, לא, זה לא בסדר יהושע. יהושע לא? רק כלב. עקב הייתה רוח אחרת עמו. מה זה רוח אחרת עמו? מה אומר רשי? הוא אומר שתי רוחות, אחת בפה ואחת בלב. מה הוא עשה? למרגלים הוא אמר כל הזמן, אני אמחם בעצה. ובליבו היה לומר את האמת. ועל ידי כך היה לו כוח להשתיקם. אם יהושע היה עושה לא היה עוזר שום דבר. כלב זה כן הלך. למה כלב זה כן הלך? כיוון שכלב אמר עם המרגלים שהוא ביתם ביחד. עד עכשיו הוא לא דיבר. עכשיו שהוא עמד על ספסל, הוא אמר, אני רוצה לדבר. אתם יודעים מי עזר לו? המרגלים עזרו לו. לא רק הוא עשה ש... הם כולם עשו ש... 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 כולם עשו ככה. או! אז אם כל המרגלים עשו ש... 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 או! בבקשה, עכשיו ניתן את המיקרופון לכלב. אמר כלב, מה אתם רוצים? וחזו בלבד, עשנו בן אמרם. כולם שמעו, בוא, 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 מה עולה? קרא לנו את הים, קרא לנו את הסלב, הביא לנו תורה, פציעות המצרים, בראבו, הכל בסדר גמור. ואם יגיד לנו לעשות סולמות, נעלה. לא נכנס, רבותיי, מישהו פעם עלה עם סולם למעלה? מה הוא אומר אם יעשי לנו לעשות סולמות? מישהו פעם עלה עם סולם? משה רבינו עלה למרום, מה הוא הלך עם סולמות שושנה? לא, אז עם מה הוא עלה? יש רכים יכולים למעלה, יש רכים, ודאי לא עם סולמות, לא? מה הוא נתן להם עצה סולמות? סולמות? מי עולה בסולמות? משה רבינו עלה, אליעזר עבד אברהם עלה למעלה, עם מה הוא עלה? עם סולמות וחבלים? עם מה עלה? יש פה סיפור מאחורי הסולמות, טוב? יש לכם שבת 25 שעות, רק על הסולם הזה צריך לעמוד 5-6 שעות, לדעת מה זה הסולם הזה, טוב? נשאיר את זה בצד. רבותיי, בואו נראה כאן דבר פלא. ועבדי כלב! עקב הייתה רוח אחרת עמו. רבותיי, כמה אנשים אתם מכירים שנקראים עבדי השם בתורה? עבדים של הקדוש ברוך הוא בתורה, אל תביאו לנביאים, בתורה הקדושה. כמה אתם מכירים? אברום אבינו, מוישה רבינו, פעם שבת שעברה, כיצד לא יראתם לדבר
ועבדי במשה, פה אל פה אדבר בו ומראה בלכות וחידות. זה היה משה רבינו. השלישי, עבדי כלב. שלושה נקראים עבדים של הקדוש ברוך הוא בתורה, בתנ"ך יש הרבה. אומר השם ליעקב, אל תירו עבדי יעקב, עבדי יעקב, יעקב נקרא, יפה מאוד, יעקב נקרא עבדי, דוד המלך נקרא עבדי, בעבור דוד עבדיך אל תשב פני משיחיך, לא, יש הרבה, הנביאים נקראו עבדי, איוב נקרא, שמת לבך אל עבדי איוב, ירמיהו, יש הרבה שנקראו עבדי, בתוירו שלוש. רבותיי, אני לא עושה מדידות, לא עושה מדידות, חס וחלילה. אף על פי שהמשנה באבות אומרת לנו, תשים כל חכמי התורה בצד אחד, והוא בצד השני מכריע את כולם. לחכמים יש מוזיים, אני לא יודע לשקול. אם היית שואל אותי למי לקרוא עבד, ליהושע בן נון או כלב בן יפונה, למי הייתי קורא? יהושע בן נון. למה? משרת משה. משרת משה, כמה שנים אתה מכיר אותו? פצע אורו ממתי? מתי הפציע ראש של יהושע? פרשת בשלח, מלחמת עמלק, שולחים אותו ללחם עמלק. אתה מסוגל ללחום עם עמלק. עבד השם, עבד של מוישה רבינו, כל מה שמוישה רבינו אומר לא עושה לו, מה? לא. הוא לא נקרא עבדי, עבדי יהושע, איפה? בספר יהושע כתוב, היה מה שם משה, שם שם יהושע, עבד השם. שם מופיע, בסוף ספר יהושע, שם מופיע עבד השם. בתורה אין שלושה נקראו עבד. כלב בן יפונה נקרא עבד השם. רבותיי, מה זה התואר הזה עבד השם? התואר הכי גבוה שאפשר לתת לבן אדם זה עבד השם. נאמר בעזרת השם מחר, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. השם של עבד זה השם המקסימלי שאפשר לתת לעם, לבן אדם. עבד השם! לא יצחק אבינו בתורה, לא יעקב אבינו בתורה, לא יהושע, כלב בן יפונה. מה כלב בן יפונה? ועבדי כלב, עקב הייתה רוח בחרת. מה הוא עשה? הוא שינה את עם ישראל? אם היית אומר לי, שמע, הוא נתן דרשה, ועם ישראל אמר, הולכים לארץ ישראל. או-ווה, הייתי אומר, שמע, זה באמת עבד השם. או, יש לו כישרון רטורי. אמר לרבותיי, נעשה סולמות, נמרי, יהיה בסדר. מה אתה קורא לו עבד השם? מה קרה? עלה על כיסא וצעק. הלו, מה קרה לכם? הכל בסדר, מה קרה? שאלה נוספת שואל המשך חוכמה. מה זה בעבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו? מה זה? מה קרה עבדי כלב? רוח, מה כתוב? עקב הייתה רוח אחרת עמו, אומר רש"י, אחד בפה ואחד בלב. למרגלים הוא שיחק אותה שהוא איתם, ברגע שהגיע לארץ ישראל הוא דיבר נגדם. אז מה שנתנו לו לדבר, הכוח שנתנו לו לדבר, מאיפה יונק הכוח הזה? מאיפה? יונק מזה שהוא עשה אחד בפה ואחד בלב, זה מה שיונק. ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי ואביאותיו אל הארץ. מה כתוב בפסוק הקודם? ויעש כלב את העם, מה ההמשך שלו? אל משה. שואל המשך רוחמה, מה זה ויעש כלב את העם אל משה? ויעש כלב את העם. אומר המשך רוחמה, עם ישראל נכנס לפחד, אתם יודעים למה? מה הם מפחדים? מה הם אמרו? אתם יודעים מה ראינו? באנו לארץ, לצוינת, זבת חלב ודבש, זה פריאה, תראו מה זה. אשכול ענבים, שמונה אנשים, 4-5 טון אשכול ענבים, 40 שנה במדבר, מזה שתו יין. הורידו ענב אחד, עשו כוס מיץ ענבים. מיץ אחד, היה כוס מיץ ענבים. יופי, 40 שנה במדבר, נסחים, הכל מזה. אפס, כי עם היושב בארץ וערים בצורות גדולות, גם אם זה ענק ראינו שם. המלך יושב, וואו, איזה תיאורים מפחידים. מה קרה? מה נכנסתם ללחץ? כתוב בחז"ל שממצרים לא ברח עבד אחד. עבד אחד לא ברח ממצרים. וכאן עם ישראל, עם שלם, יוצא ממצרים, ואף אחד לא מצפצף, הכל עובר בשלום. מה נכנסתם ללחץ? מה קרה? ערים ענקים ראינו שם. אז ראיתם ענקים, אז מה קרה? ערים בצורות, אז מה קרה? ראיתם בן אדם בגובה של מגדלי עזריאלי. אחד נראה כמו משולש, אחד נראה כמו מרובע, והשני כמו מלובן. יופי, בראבו. וואו, איזה פחד. מה קרה? לקדוש ברוך הוא יש בעיה להוציא אוויר? מאחד שהוא 80 מטר גובה, 200 מטר גובה, מה נכנסת ללחץ? זה אותו מנוע, אותו לב. רק לך יש בגודל אגרוף, ולא יש בגודל של גלגל של משאית. נו, אז מה קרה? מה אתה מתלהב? אתה יודע להוציא אוויר מגלגל של אופניים? אותו דבר מסמי טריילר, רק זה לוקח עוד קצת זמן, נכון? אתה מוציא גלגל, אתה פססס, כמה זמן, באופניים זה לוקח 20 שניות, וסמי טריילר זה לוקח 3 דקות. יש שם הרבה אוויר, מה קרה? אז ראיתם ענקים, הקדוש ברוך יש לו בעיה? דוד המלך, עם אבן כזו קטנה, מה עשה לנו?
חיסל לנו את גוליאת. אמר אנא בבקשה ברזל, תעשה טובה, תיפתח, אני מבטיח לך, מכניס לך לקדושה, רק תעשה לי ככה, חור קטן, אחד בפנים, טק! זה גנצה גוליאת עם קסקסים על המצח, נראה כמו טנק מרכבה. קדימה על הרצפה, עם אבן קטנה, דוד המלך. מה שואל את השאול, מה אתה יכול לעשות? מה אתה מדבר? יש לי ריזומה. הרקתי גם עריות, וגם דובים. מהדובים הרקת, אומר, איפלתי טיירה, איפלתי גם אפיפון. יש לי ניסיון, אני גם יודע להוריד אפאצ'י. לא הבנתי, בגלל שהרקת דובים, אתה יודע להוריד תת מרכבה? אומר, לא. מי שיודע לחסל דובים, כי יש לו סייעתא דשמיא, יכול להריד גם את גוליאת, זה לא שום דבר. אל תדאג, זה שום דבר, הכל בסדר. יש לי את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פותח חורים, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. מה אתם מפחדים? אומר המשך חכמה, ויעש כלב את העם אל משה, אומר, רבותיי, תפסיקו. מה תפסיקו? כל מה שאתם מפחדים, כי שמעתם מלדד ומידד שמשה מת ויהושע מכניס. ויוז ושמעתם שמשה רבינו מת, נכנסתם כולם ללחץ. מה הלחץ? אוי ווי, אין משה רבינו, יש ענקים, יש מפלצות. אז מה קרה? הקדוש ברוך הוא יודע לחסל גם מפלצות. מה אתם חושבים שרק משה רבינו יכול? אדם הוא בן תמותה, אברהם מת, יצחק מת, יעקב מת, שבטים מתו, כולם מתים בסוף. אף אחד לא נשאר לנצח. לא יהיה משה רבינו, יהיה יהושע בן נון. לא יהושע בן נון, יהיה עתניאל בן כנז. יש סדר. לא משה רבינו עושה את ההצלה. הקדוש ברוך הוא עושה את ההצלה. אל תתלו שום כוח במשה רבינו. משה רבינו מקבל את הכוח מאיתנו. אומרת התורה, רב ישראל עשה את העגל, מה כתוב בפסוק? לך רד, כי חשמך. למה? כל הכוח שאתה מקבל זה מהעם. אין את העם, אין לך כוח. אומר יהושע בפרק ג' בספרו, ויאמר יהושע בזאת תדון כי אל חי בקרבכם. הגדול הולך, אבל הקדוש ברוך הוא חי וקיים. הקדוש ברוך הוא נצחי. גדול אחד הולך, גדול שני הולך, גדול שלישי הולך. אבל הקדוש ברוך הוא ואת הוא מלך אל חי וקיום, הוא נצחי. הקדוש ברוך הוא לא הולך אף פעם לשום מקום, הוא נשאר איתנו. הרב הזה נפטר, הרב הזה נפטר. ממשיכים את המחכלת, הקדוש ברוך הוא לא, ואת הוא מלך אל חי וקיום. ככה הוא צעקים בראש שנה ויום כיפור. הוא חי לנצח, הוא חי לנצח, לכן הקדוש ברוך הוא יש לו זמן. הקדוש ברוך הוא יש לו זמן, הוא חי, הוא נצחי. מה אתם מפחדים? משה רבינו הוציא אתכם ממצרים. הקדוש ברוך הוא לקח את משה רבינו ושם אותו כדי שיהיה נהל את העניין. אבל זה משה רבינו, זה לא הקדוש ברוך הוא. מה, הוא נכנס לתוך השערים של מצרים, 400 עריות ודובים. למה? כי משה רבינו היה כזה פייטר לנצח עריות ודובים. הקדוש ברוך הוא סידר שהעריות והדובים, במקום לאכול אותו, ליקקו אותו. ממה אתם דואגים? מה קרה? מה הלחץ הגדול? אומר המשך חכמה, ויעש העם, ויעש כלב את העם אל משה. תפסיקו לפחוד מזה. משה רבינו איננו. אז מה? אז משה רבינו איננו, יש יהושע בן נון. הקדוש ברוך הוא שולח מנהיג מיד אחריו. עד שלא שקל שמשו של זה, זכה שמשו של זה, תפסיקו להיכנס לפחדים. רבותיי, מה פירוש הדבר? עבדי קולן. אני רוצה לומר לכם דבר שכותב הארי הקדוש. היי רבותיי, הארי הקדוש, זכותו תגן לנו. מצאתי את זה בבני סוסכו, במאמרי חודש כסלו, מאמר אי, אות יוטט. כותב המשך חכמה דבר נורא. אברום אבינו, בברית בין הבתרים. בברית בין הבתרים. אברום אבינו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתו בברית בין הבתרים, אומר לאברום אבינו, לקדוש ברוך הוא, תוך כדי ברית בין הבתרים. מה הוא אומר לו? אומר, ריבונו של עולם, מי ירש אותי? ויאמר אברהם, השם אלוקים, את תיתן לי, ואנוכי הולך הררי, ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, אלי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. מה הוא אומר לי? מי ירש אותי? דמשק אליעזר. מי זה דמשק אליעזר? מי זה? אליעזר, עבד אברהם. למה קוראים לו דמשק? הוא בא מדמשק. הנה מי אומר רש"י, דולה ומשקה מתורת רבו, גמרא באיומי דף כ"ח. יפה מאוד. אברום אבינו אומר מה? מי שירש אותי זה מי? דמשק אליעזר. למה אתה חושב שירש אותך? למה אתה חושב שירש אותך? למה, מה קרה? הוא משפחה שלך? הוא בן שלך? הוא נכד שלך? מה? הוא משבק. הוא משבק שלך, הוא הולך, עושה את הפעולות, מה שאתה אומר דרשה, הוא מקליט, מעביר לכל המקומות, יפה מאוד, למה שירש אותך? אין לך ילדים? אז למה אתה חושב שאליעזר צריך לרשת אותך? תיגש בבקשה לישיבת שם ועבר, תשב שם בפני שלושה דיינים ותגיד,
אני מוריש את כל נחתיי לישיבת אברהם אבינו בחברון. בבקשה להקים ישיבה על שמי, שהוא בתלמידים מובחרים בעזרת השם. לא אליעזר ולא דמשק ולא שום דבר. לוקחים מישהו ראש ישיבה, ממנים אותו, וכל הכסף של אברהם אבינו הולך לישיבה בחברון. נגמר הסיפור. מה אתה פחד? מה אתה פחד? אומר הספר בני סוסחור, מאמרי חודש כסלו, החודש עלי הזה שנמצאים בו, מאמר ה', ראה אברהם אבינו ברוח קודשו, שאליעזר יירש אותו. הוא נחרד מהמחשבה הזאת. ממה? אליעזר יירש אותי? מה, הוא בן שלי? הוא ארור! הוא יירש אותי, הארור הזה, הכנעני הזה יירש אותי? הוא נכנס לחרדות. אמר, ריבונו של עולם, אין לי לא נתת זרה, והנה בן ביתי יורש אותי? הוא יירש אותי, אליעזר? אמר, בוא, לא, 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 אל תדאג, לא. מי יירש אותך? אשר יצא ממאיך, הוא יירשך, אל תדאג. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ידע שהוא ראה ברוח קודשו שאליעזר הולך לרש אותו. שואל אבני סוסחור, מה פתאום אליעזר ירש אותו על שומה? וכאן הוא מביא מיימר, רבו יסי פלא, פילי פלאות, המיימר של אבני סוסחור. שימו לב. אומר אבני סוסחור, נע לך, עמדנו בפרשת השבוע, כלב וכוויתה רוח אחרת אמו. מה זה רוח אחרת אמו? מה? אחד בפה ואחד בלב. שואל הספר אור החיים הקדוש, ואצל יהושע לא היה רוח אחרת אמו? למה רק איתו? אומר לא, יהושע לא. יהושע קיבל כוח ממוישה רבינו. מה עשה? קא יושיע חם מעצת מרגים. הוא אמר לו, לוקח עליך אחריות. אז זה לא היה שלו. הוא קיבל את הכוחות ממי? משה רבינו. יהושע היה לבד. לא עם משה רבינו, לא התפלל עליו. שום דבר, הוא בא לבד. הוא לקח שיטה. מה השיטה? אחד בלב ואחד בלב. באותו רגע שהוא הלך עם המרגלים, הוא התחיל להרגיש שהלב שלו נוטה לכיוון המרגלים. אוי ווי. מה אני עושה עכשיו? איך אני עכשיו הופך את הדעת שלי מהמרגלים בחזרה למוישה רבינו? איך? אני צריך סייעתא. אני צריך עזרה. מה עושים צריכים עזרה? הולכים לקברם של האבות הקדושים, ושם הוא השתתח, אמר, אבותיי הקדושים, אנא, תדאגו לי שאני לא אתפתח אחר המרגלים. על מה הם מדברים? אנחנו לא נהיה שיאים, כדאי להתחשתור את עם ישראל במצרים, להשאיר אותם במדבר, תעזרו לי. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה עשה לו? נתן לו, אברהם אבינו, שהוא בא להתפלל בקברו, נתן לו את הנשמה של אליעזר עבד אברהם. בבקשה, הוא אומר, אני נותן לך במתנה את הנשמה של אליעזר אברהם. זו הנשמה שנכנסה בזאת הרגע בחברון. רבותיי, הנשמה הזאת נכנסה בחברון, אומר הפוסוק, וכלב עבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת אימו. איזה רוח? אליעזר עבד אברהם נכנסה איתו ביחד. מה יש אצל אליעזר עבד אברהם? 13 פעמים מופיע המילה עבד אצל אליעזר עבד אברהם. ויאמר אברהם אל עבדו, זה כאן בתור, שים לעדך תחת ירחי. ויאמר העבד, ויקח העבד, ויקח עשרה גמלים העבד, וילך עם העבד, ויקח העבד, ועוד פעם העבד, 13 פעמים העבד. יפה מאוד. ועבדי כלב, זה לא עבדי כלב. אתה יודע איזה עבדי? הנשמה של אליעזר עבד אברהם, שהצטרפה לכלב, היא נתנה לו את התואר ועבדי כלב. למה? כי הוא היה עבד של מוישה רבינו, ומהעבד של, של אברהם אבינו, ומאברהם אבינו הוא נהיה עכשיו בתוך כלב. רבותיי, למה הוא צריך את זה? בואו נראה דבר נפלא שאומר הספר אלופי יהודה, מובא בספר שמן ראש, דובר נפלא, רבותיי, שימו לב. אתם יודעים מי היה בעל הנגיעה הראשונה שהתורה מדברת עליו? אתם יודעים מי זה? אליעזר עבד אברהם. אליעזר אברהם משרת משה אברהם אבינו, משרת אותו בנאמנות. אומר לאברהם אבינו, בבקשה, שים נעתך תחת ירחי, תעשה טובה, לך תביא אישה לבן שלי, בבקשה, משם, ממשפחתי, אל מולדתי תלך. לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. אני לא מרשה לך לקחת. אלא מה? כי אם משפחתי תלך, תלך למשפחה שלי. יפה מאוד. הלך למשפחה שלו. אומר אליעזר, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי. אני אבוא לשם, והגברת תגיד, היא לא רוצה. מה לעשות? יכול להיות אופציה כזאת. אתה שולח, הוא אומר, נעים מאוד, לא רוצה, תיקח איתך בקשה את השטר, תגיד שכל הרכוש בסדר גמור, אבל יכול להיות, מה, יכול להיות עוד אופציה. מה עוד אופציה? שתגיד, תשמע, החתן בן 40, אני בת 3,
לא מתאים לי. לא, שאני לא רוצה את השידוך, אבל כרגע לא מתאים. יפה מאוד. מה אומרת התורה? ויאמר אליו העבד, אולי לא תובע אישה ללכת. כותב כאן רש"י במקום. מה זה אולי? אומר רש"י אליי. מה זה אליי? מה הוא רצה? הוא רצה את הבת שלו. הוא רצה, בבקשה, אני רוצה את הבת שלו. לכן הוא רוצה להתחתן איתה. מה אומר לו אברהם אבינו? הוא לא אומר לו, לא מתאים, לא מתאים. מה הוא אומר לו? אתה ארור, ואני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. הוא לא בחר מילים. תשמע, המשפחות לא מתאימות. אתה לא מצטה למישהו שידוחים, מה אומר לך, תשמע, בדקנו, זה השידוך מצוין, באמת מצוין, אבל המשפחות, הסגנון לא דומה, נכון? אתם שומעים כאלה תשובות בטלפון, אבל אם תוסיף עוד מיליון, זה יתחיל להיות דומה. הסגנון לא דומה, אבל תמורת מיליון שקל נוספים, לא במחיר למשכן, אלא נראה במרכז העיר, לא, שם בו, באיפה דובק, במתחם הזה, זה מקום טוב, לא? פירוש הדבר, הוא לא אומר לך, אתה ארור ואני ברוך, אין לנו מה להתחבר. הוא אפילו לא נעלב, אפילו לא נעלב. הוא אומר, אתה צודק, יא, הולכים להביא שידור. הולכים להביא את השידור, הוא מגיע לבית שזה, יפה מאוד. בא עם הער העבד, עושה הכל, כאשר גמרו את הכל, הוא אומר, בבקשה, הוא מספר להם את כל הסיפור, ואז הם אומרים, מה? מהשם יצא הדבר. זה נשמע שידור, חבל על הזמן. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יצא, נפלא ביותר. גומרים לאכול, מה אומר? בבקשה, אני רוצה לקחת את הכלה המיועדת. ויאמר, שלחוני לאדוני. ויאמר, אחיה ואמא, תשב הנערה איתנו ימים או עשור. ימים הזה, שנה. כמו ימים תהיה גולתו, או עשור, 10 חודשים. יפה מאוד. בואו תחכו עוד שנה. היה טוב לאליעזר אם היו מחכים עוד שנה. מצוין, למה? תוך שנה, הכלה יכולה להגיד, כרגע מה היא אומרת? מהשם יצא הדבר, הכל בסדר גמור. לא נוכל לדבר אליך, ראה אותו. זה סגור, השידוך סגור. אבל בוא תחכה עוד שנה, ילדה תהיה בת 4, בוא נקנה לה דברים. אז לא אומר רבותיי, אל תחכו. מבחינתו הכי טוב יחכו עוד שנה. אולי הכלה תגיד, חשבתי, נמלכתי בדעתי. לא רוצה ללכת לארץ ישראל, רוצה להישאר כאן בחרן. לא רוצה ללכת. מה הוא עושה? הוא אומר להם, רבותיי, ויאמר עליהם, אל תאחרו אותי, והשם יסתיר דרכי, שלחוני. אז אני, כדאי, תחכה עוד שנה מרבותיי, אני עבד. תנו לי בבקשה את הילדה, אני רוצה לחזור מהר לאדון שלי. מה זה נקרא? וכאן הוא הופך להיות מה? ברוך. כמו שאמר לו אבן, מה אמר לו? בוא ברוך השם. אמר לו, מעכשיו השם שלו ברוך. רבותיי, אם הוא קיבל תואר ברוך, הוא יכול להגיד דבר ממינו. מורי ורבי, קיבלתי שם חדש, ברוך. שם חדש יש לי, ברוך השם. אולי עכשיו שידור? אין מה לדבר. תראה איזה זריזות הוא עשה. השבית את כל העין הרעה שלו. מה היה כנען? כנען עין רעה. עבד עבדים יהיה לאחד, ארור כנען. למה? כי הכנען הזה סירס את אבא שלו. למה הוא סירס את אבא שלו? למה? כי הוא לא רוצה שיהיו 4 ילדים. מה אכפת לך שיהיה 4? אומר, יהיה 4, יורד מהירושה. ככה הם 3, כל אחד יש 33.3. אם נהיה 4, נהיה 25%, זה פחות 10 מיליון. לא אתה רוצה שום דבר. רע! רע עין! זה המידה של ארור כנען. עבד עבדים יהיה לאחיו, זה המידה שלו. הוא הפך להיות מארור לברוך, למה? כי היה טוב עין. ויתר על שלו, נתן לאחרים. טוב עין זה המידה של אברהם אבינו. מה המידה? מי שיש לו עין טויבו, ורוח למוחו, ונפש שפולו, מתלמידו של אברהם אבינו, זאת המידה. רבותיי, אחרי שלמדנו מה זה הכוח של לבן, של אליעזר, שכל כך רצה להיות חתן, מחותן עם אברהם אבינו, ושהבת שלו תהיה קלה אצל אברהם אבינו, איפה יש לך עוד שידוך כזה? יצחוק אבינו! עלה עולה תמימה למזבח, בן של אברהם אבינו! אברהם אבינו, האבא שלנו, האבא הראשון שלנו. אתה ארור ואני ברוך ואין מה? תראו באיזה מסירות הוא הולך, למרות שאברהם אבינו אתה ארור. הוא ביטל את הנגיעות של עצמו, אין לי שום רצון מול רצונו של האדון שלי, מול אברהם אבינו. אין לו שום רצון, ביטל את הנגיעות. עומד אלי, אומר כלב ליד המערה של אברהם אבינו, אומר אברהם, בבקשה, תעזור לי להשתחרר מהנגיעות הזאת של מי?
של המרגלים שלא רוצים להיכנס לארץ. למה? כיוון שיבטלו אותם מהנשיאות. ואתלו אותם מנשיאות, איך אומרים? הכל לא אכפת להם מה שיקרה, יתקעו במדבר עוד 40 שנה. העיקר שאני אהיה נשיא. אומר, מבקש כלב, ריבונו של עולם, תציל אותי מהנגיעות הזאת. תציל אותי מהנגיעה הזאת שמשחיתה את הנפש של המרקלים האלה. איך הוא יכול לקבל את הכוח? אומר הארי הקדוש, לקח את הנשמה של אליעזר, הכניס אותה בתוך כלב. הכניס אותה בתוך כלב, אומר הפסוק, ועבדי כלב! עקב הייתה רוח אחרת עמו. ממה הוא נהיה? מאיפה הכוח הזה? עבדי כלב. מה זה עבדי כלב? איפה מצאת עבדי כלב? עבדי כלב מצאנו אצל מי? אצל אליעזר עבד אברהם. 13 פעמים. 13 פעמים מופיע המילה עבד. אצל מי? אצל אליעזר עבד אברהם. ועבדי כלב, הוא קיבל את הנשמה שלו, קיבל את הנשמה שלו, רוח אחרת הייתה עמו, ולכן הוא יכל להתגבר על הניסיון הזה. אז כאן משה רבינו נתן ליהושע את הכוח, כלב קיבח את הכוח מאברום אבינו, שמסר לו את הנשמה של אליעזר, וזה שנאמר בפרשה, ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו. רבותיי, לראות את ארץ ישראל, צריכים משקפיים נקיות מנגיעות. אחד שיש לו נגיעה, רואה את הארץ הזאת שהיא אוכלת יושביה. אחד שיש לו עין טובה, רואה שאין דבר טוב, אין ארץ טובה יותר, אין ארץ מתוקה יותר, אין ארץ יותר גדולה להתעלות בה ברוחניות כמו ארץ ישראל. יזכנו הקדוש ברוך הוא שישלח לנו במהרו את משיח צדקנו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.